שהגעתם. בלעדיכם זה לא היה קורה, זה בטוח. ותודה גם לאנשים שרצו לבוא ולא באו, כי זה שהם רצו לבוא זה גם לעודד אותי לעשות את זה. ופשוט זה חלום שלי, הרגשתי שזה חשוב שאני אספר על החיים שלי. הרגשתי שיש, לא סתם עברתי דברים בחיים שלי, לפחות שאני אוכל לחלוק את הלקחים שלי, שאנשים אחרים לא יצטרכו ליפול באותם בורות. אז אני פשוט אתחיל מאיפה שאני זוכר את עצמי, בתור ילד, שהוא מאוד עצוב, בגן, לא הבנתי, לא היה לי חברים, לא היה לי אף אחד. בכלל לא ידעתי מה אני עושה כל כך. הרגשתי לי חברים, הילדים לא הרגישו כאילו שהם כמוני. הרגשתי שאני המבוגר, ומשום מה אני פה עם הילדים האלה. ופשוט הייתי עושה סיבובים בגן, הלוך בשוק, מתנדד על הנדדות. אפילו חשבתי שאני אולי רובוט או משהו כזה. לא ידעתי מה הקשר שלי אליהם בכלל. וזהו, ככה גדלתי, גם בבית ספר יסודי, גם אני זוכר את עצמי לבד. היו לי כל מיני חברים, אבל תמיד הרגשתי שאני צריך ללכת אחר, להשיג את החברים. שהם לא באמת רוצים אותי, ואני לא מתאים להם בכלל. באיזשהו שלב הייתה לי בעיה באוזן שמאל, גילו שזה איזשהו וירוס, שצריך לעשות לי ניתוח באוזן שמאל. ואז מהרגע הזה, זהו, אני לא יכול לצלול יותר, לא יכול שיכנסו לי מים מהאוזן. זה אומר סיפור עם הרופא אוזניים. כל החיים מישהו אמר לי, זה רופא אחד אמר לי, זה חתונה קתולית. זאת אומרת, זהו זה. וכל הרופאים מאוד מבסוטים שיש להם כזה חולה, כי הם יודעים שזהו, זה היה שיש להם פה חולה קבוע. אז עוד יותר זה הדגיש את זה כמה שאני יוצא דופן, אבל זה כלום, זה באמת משהו שמתרגלים עליו. זהו. ואז עם הזמן, היה לי חבר מאוד טוב, שבאיזשהו שלב הרגשתי אני זוכר שישנתי שלב, ואז פשוט התחלתי לבכות. פתאום הבנתי, הוא לא יכול להבין אותי באמת. פתאום לא הבנתי מה בכלל הקשר שלי אליו. החלטתי לנתק קשר, פשוט החלטתי לנתק קשר עם כל החבורה, והוא לא יגיד אפילו למה. והרגשתי רע עם זה, אבל הרגשתי שאני יכול לעשות את זה בשביל עצמי. אני זוכר את הרגע שיצאתי מהחבורה הזאת, ואפילו הלכתי לסרט לבד בדיזינגוף, בגיל 12, והייתי נורא מבסוט את זה. הרגשתי, הנה, אני יכול לבלות עם עצמי, אני לא צריך את האנשים האלה. ואז התחלתי לקרוא כל מיני ספרים, היה ספרים של יותר מודע מהדמיון, כל מיני סיפורים כאלה על-טבעיים, ושם בעצם נכנסתי להתחיל כל מיני דברים בראש, הבאמים, פתאום מאוד עניינו אותי, וחשבתי, אולי אני בכלל אחר בכלל, אולי אני פשוט לא מפה, אבל גבוה לקחת אותי, אני פה חוקר, אני צריך לקלוט כל מיני אינפורמציה על בני אדם, ויום אחד גבוה לקחת אותי. והייתי הולך ככה מרפסת, כמעט כל לילה בשעה בערב, הייתי מסתכל על הכוכבים, ומחכה, אני לא כבר מדי יבוא לקחת אותי מה קורה פה. וקראתי גם על נבואות של סוף העולם, 1999, אסטרדמוס. אז היה לי קול בראש, אמר לי, אל תדע, עוד קצת. תחכה, זה אז ב-1994. עוד 5 שנים תחזיק מעמד, וזהו. אני הייתי אז כבר בשלב שהייתי מאוד אובדני, כבר ממש לא רציתי לחיות בעולם הזה, הרגשתי שאני בכלל לא מפה. היה יום אחד שמה שהחלטתי, זהו, אני עולה על הגג, וזהו, נמאס, מספיק. ואז בדיוק אבא שלי הגיע, וסתם הוא רצה איזה משהו. ואז אמרתי לעצמי, אולי... פתאום הבנתי שיש אנשים שאכפת להם ממני. ומה שמוזר היה בדיוק עורבים, להקה של עורבים, שבדיוק כשאני הייתי שם שחשבתי את זה, ממש, אני זוכר, זה היה מוקדם בבוקר, פתאום עורבים, לא הבנתי, הם מרגישים משהו, הם יודעים שמשהו הולך לקרות. בסוף ויתרתי על זה. אני זוכר שהרגע שהחלטתי שאני חשוב לעצמי, זה היה לי שיחה עם בדודה שלי, והיא הצבנה אותי משהו, היא גרה לידי. והיא הצבנה אותי, ואז חשבתי לעצמי, איך היא מעיזה, אני עוד מעט הולך למות, איך היא בכלל מגיבה.
ואז הבנתי שאני חשוב לעצמי, זאת אומרת, זה יפה שנלחמתי על זה. וזהו, פשוט, אז הגעתי לחטיבה, המצב עוד יותר החמיר, עוד יותר הרגשתי יוצא דופן, אני חושב שהייתי הולך לבית ספר, בדיכאון מוחלט, בקושי זזתי בכלל, ממש קרבתי את עצמי כל בוקר, ואז התחיל משהו שהתחילו מחשבות אובססיביות טורדניות, קוראים לזה OCD, ממש כל כזה בראש, אתה חייב לעשות את זה, אחרת אתה תמות, אם אתה לא מסדר את זה אתה תמות, או שההורים שלך אמרו, מישהו, משהו יקרה. נגיד הייתי צריך לסדר את זה, בדיוק על המרצפת, אחרת זהו זה. אחרת אני לא יכול להמשיך עם היום. ככה הייתי חוזר מהבית ספר, אם הייתה עוזרת בבית, אז זה אומר שזהו זה. הלך כל היום, אני עכשיו צריך לסדר בדיוק כל המדפים, כל החפצים בחדר שלי, שבדיוק כמו שצריך להיות. ופשוט נמאס לי מזה, גם הכתב, הייתי כותב ומוחק, ככה כל הכתב שלי היה פיצי, ולא ידעתי מה לעשות עם זה, שאני כבר לא יכול, נמאס לי מזה. ביום אחד אני זוכר את הרגע, עשיתי אפילו טבלה שבודקת מה המצב, 5, לפי מספרים +3 או -3, ואז אני זוכר בערב זה היה איזה נייר שזרקתי לזבל, והכל הזה בראש עוד פעם, תרים את זה, זה לא זרקת את זה כמו שצריך, תעשה את זה עוד פעם. אז אמרתי לעצמי, זהו, עכשיו זה נגמר, אני נלחם בזה, אני לא מקשיב לזה יותר, וזהו. ומהרגע הזה ידעתי שאני פשוט מתעלם מהכל הזה, שהחלטתי שאני לא עושה מה שהוא אומר לי. ואז במקרה זה בא בתקופה שאני התחלתי להתעניין בצמחונות. בדיוק באותה תקופה השכן שלי, אבא שלו התאבד, ובדיוק החתול שלי, שמאוד מאוד אהבתי שהוא החבר הכי טוב שלי, הוא גם יום אחד נעלם, ואז גילינו אותו בחצר מת, וגם החבר של אח שלי מאוד טוב, הוא מת מאיזו תמונה מוזרה, משהו שקרה לו, וגם לא ידעו אם זה היה בטעות או התאבדות, זאת אומרת, הרבה דברים במקביל, ופשוט הייתי בחדר שלי, ופתאום היה לי איזושהי תובנה, פשוט, אני לא יודע אפילו איך זה קרה, פשוט כל מיני דברים שהתחברו לי, פתאום הבנתי, מטרת החיים היא, זאת אומרת, לעשות טוב לאחרים. זאת אומרת, אם אני אעזור לאחרים, או אני אציל את העולם, או משהו כזה, אז החיים שלי שווים. רק בשביל זה, שווה לי לחיות. ואז היה לי איזושהי מטרה, איזשהו ייעוד, וזה כבר נתן לי איזושהי שמחת חיים. במקביל, זה מעניין שאח שלי הגיע לאיזושהי כת, מישהו שתפס אותו שהוא אחרי המשבר שהיה במחבר, הכניס אותו לקומונה, עם גורו, ואז הוא התעסק עם ארי קרישנה וצמחונות, והוא נתן לי איזה מסמך, פשוט קראתי את זה, קראתי על החיות, הספר של חיות עוברות, שזה לא טוב לאיכות הסביבה, וזהו, זה הספיק לי, כבר נהייתי צמחוני, אז באותה תקופה לא היה גרי ולא היה את הסרטוני זוועה האלה, ופשוט, ממש פשוט החלטתי יום אחרי זה אכלתי קציצות, אז לפני שאפילו הכנסתי אותה לפה, אמרתי, זהו, זה נגמר, מהרגע הזה אני צמחוני, גם הרבה נגמר. והרגשתי מאוד טוב עם זה, זה היה עדיין תקופה, לא הייתה כל כך קלה, אבל בסך הכל הרגשתי שאני מתקדם משהו. כשהייתי ילד, הייתי מוציא את האגרסיות שלי על צמחים, היה איזה חתול בור של השכן, שלא הייתי נחמד אליו, לא הייתי נחמד אליו. ואז היה איזה אחד שפתאום בכיתי, פתאום הבנתי איזה בן אדם, פתאום הבנתי שלא הייתי, לא טוב לפי האידיאלים שלי. וזה עוד יותר חיזק את הצמחונות שלי, בייחוד החתול שלי שכל כך אהבתי. ואז לצערי הרב מצאתי איזשהו ספר על טבעונות, שעד היום אנשים מצטטים ממנו, אבל אני ממש מזהיר אנשים, זה ספר, אני אפילו לא אגיד את השם שלו, כן, ספר של יצחק בן אורי, שאז בגיל 17 כל מה שקוראים, זהו, זה האמת לאמיתה, אין פה כוחות, חייבים ללכת לפי הספר, והוא אז דיבר על אוכל חי, שזה אומר רק אוכל לא מבושל לאכול, ירקות ופירות, אסור לבשל, זאת אומרת, אורז זה לא בריא, לחם זה לא בריא, מלח זה לא בריא, סוכר זה לא בריא, ואז הכנסתי את עצמי לאיזשהו משטר,
וממש באיזשהו שלב כבר נמאס לי עם זה כל היום, התעסקות עם האוכל. התחלתי להיות יותר ויותר הזה. עכשיו, אני הרגשתי בריא, ואני בכלל לא ראיתי את זה. אני הייתי די מבסוט, כי פתאום היה לי אנרגיה. זאת אומרת, יש משהו בדברים האלה, פשוט לא בגיל ההתבגרות ולא בצורה קיצונית. עכשיו, אני חושב שאני היחידי שבא לתיכון מבסוט. כמו שהיה לי אנרגיה, היה לי טוב. אני זוכר בשיעור התאבלות, היה לי כוח, אבל למה אתה עושה פה צחוק? כי בסך הכל זרקתי כדור, ואיך שזה היה חזק מדי מסתכל. באמת היה לי כוחות אז, זאת אומרת פיזיים, אני לא... והייתי נורא מבסוט, זאת אומרת, לא הרגשתי שלא הייתי מעופף מדי, ואפילו לא היה בכלל. ה-OCD הזה, אני לא זוכר אפילו שהתעסקתי עם זה. יכול להיות שה-OCD עבר לאוכל. הצורך הזה להיות מושלם בעניין של האכילה ובעניין של הבריאות, זה היה הדבר החדש. ואז עם הזמן, התחלתי להתעסק יותר ברוחניות, אז זה היה עוד משהו, פלוס הנבואות עדיין לא יצא לי מהראש. עדיין קיוויתי שיהיה סוף העולם, כי זה משחקי, כי רציתי להציל את העולם, רציתי לעזור לאנשים. אז זאת אומרת, אני מבחינתי הייתי מבין העולמות, עדיין הלכתי לתיכון, מאוד סבלתי שם, לא היה לי כל כך טוב, אבל לפחות מבפנים היה לי טוב עם עצמי. הרגשתי ששעמם לי שם, אבל בכל זאת החזקתי מעמד. ואז יום אחד, בבית ספר, זה מה שמדהים, שאנשים צריכים להבין כמה האינטרנט נגיש לכולם, אבל האינטרנט הוא גם מסוכן. ראיתי באינטרנט, אז מישהו כותב, אפשר לחיות מאור, אפשר לחיות מהאוויר. פריטריאניזם, אפשר לעשות את זה. ואז אמרתי, הנה, זה הפתרון, יותר לא התעסקות עם אוכל. ואמרתי, אני הכי רוחני שיש, איזה כוחות היו לי, איזה יכולות, לבוא אפשר לצאת מהגוף עם הנשמה, אפשר כל מיני דברים. אמרתי, זה בדיוק מה שאני צריך, ככה אני אוכל להציל את העולם, ככה אני אוכל לעשות הכי הרבה טוב. ואז הלכתי, אמרתי, איך אני אעשה את זה? אני לא יודע, אמרתי לעצמי, אין סיכוי שההורים שלי יסכימו, ופלוס אני צריך להציל הרי את העולם, אני צריך... אם יהיה סוף העולם, אז צריך להיות אפשרות, אני צריך לחשוב איך אני מתכנן את זה, איפה אני עושה מדיטציה, איך אני מצליח לרחף עם הנשמה שלי. ואז החלטתי או סיני, או אוסטרליה, או אפריקה. בסוף לא רציתי קונגו, אני אפילו לא ידעתי שהייתה שם מלחמה באותה שנה. ובסוף רק בגלל החיסונים, לא רציתי לעשות חיסונים יותר מדי, אז בחרתי בדרום אפריקה. ואז ככה מאחורי הגב של ההורים שלי, עשיתי תכנונים, הלכתי לאיסטה, ואני זוכר שנסעתי לאוניברסיטת תל אביב, שם קניתי את הכרטיס. ככה כלום, באמת לא שואלים שום דבר, בגיל 18 קניתי כרטיס טיסה לדרום אפריקה, ועשיתי פספורט, עשיתי כל מה שצריך, למזלי בדיוק עשינו בגיל 16, נסענו לאנגליה, עשיתי פספורט. אז בזמנו היה לי גם תוכנית לברוח לניו יורק, שהייתי יותר בורגני כזה. רציתי להיות כמו סיינפלד בחברים, אז באמת יש שיפור בפנטזיות שלי. ואז יום אחד, אני זוכר, רציתי לצאת מהכניסה האחורית של הבני דודים שלי בעצם, והייתה לי תחושה בבטן, כאילו זה לא טוב, אבל אמרתי לעצמי, יאללה, אני הולך לזה, אני עושה את זה. פשוט עשיתי את זה, הנהג מונית חיכה לי שם, בשדה תעופה, טסתי לדרום אפריקה, בלי להגיד לאף אחד חוץ מלרמוז, אולי קצת לאחות שלי, לאח שלי. והגעתי לשם, ואני אז הייתי רק מראה כמה המחשבות שלי השתלטו, לא סחבתי איתי בגדי, לא יודע מדי דברים, תיק מלא ספרים, כדי עוד יותר להכניס לי לראש הספר של הג'סמואין הזאת, של הבריטריאניזם, זה השם שלה, של הגורואית הזאת, כאילו. וכל מיני ספרים על התיאוריות כדי לחזק את זה, כדי שאני אתמיד בזה, למרות שברור שאני אישית לא רציתי, אבל הרגשתי שאני חייבתי את עצמי. הגעתי לאיזה מלון, ואז ניסיתי לא לאכול, פשוט לאכול, ובאמת היה איזה רגע שהרגשתי ממש טוב. פתאום עשיתי שכיבות צמיחה, ככה בלי בעיה, לא התעייפתי, אמרתי, הנה זה עובד, אני עושה את זה. ופשוט המשכתי, לקחתי רכב, הסתובבתי קצת בג'ואנסברג, היה לי מה נחמד, היה איזה נהג מונית, שעד היום אני לא אשכח שהראה לי את הגן החיות, היה ממש חברותי, נתתי לו 100 רנט, הייתי לארג' כאלה, מה אכפת לי, אני לא צריך כסף. אפילו אני זוכר שקראתי שטרות של 200 שקל, תראה שאני לא צריך יותר כסף. ומזל שלא קראתי את הכרטיס חזור, זה מזל. משהו אמר לי, לא, אסור לך לגרור. ואז נסעתי ברכבת, זה היה יום שלם, אפילו זוכר כמה זמן.
הייתי נורא מבסוט מעצמי. אמרתי, אני רק צריך להגיע לעיירה הזאת, שם ההר הזה, שם אני הולך להיות. והגעתי לעיירה קרובה למקום. אני רציתי להגיע לקרנבל, כי זה היה בדיוק באמצע דרום אפריקה, נראה לי מקום הכי בטוח, הכי טוב לעשות מה שאני צריך לעשות. הגעתי לעיירה, דווקא מאוד נחמדה. מה שמדהים שבחור בן 17, שרזה כזה, בלילה נסעתי עם שחורים, ככה באוטו, עם פול פודיום, לקחו אותי טרם. ככה נכנסתי למכונית, בלי לפחד בכלום. ואז הגעתי לעיירה הקטנה שמאוד אהבתי, ומשם לקחו אותי טרם לעיירה אחרת, שבקרנבל. ואז איזה לילה אחד פתאום הייתה לי תחושה, היה לי איזה חלום, ממש כזה, שאבא שלי בא לקחת אותי. ואז באמת יום אחרי זה, ואפילו באותו יום שבערב, פתאום שיקה בדלת, אבא שלי הגיע. עכשיו עוד פעם אבא שלי הציל אותי, כן? עכשיו ברור שאחר כך בדיעבד אני ידעתי כמה סבל הם עברו, כמה הם עשו בשביל למצוא אותי, אפילו השכן שלי הזה, ואח שלי כולם ביחד עם האינטרפול, עשו המון מאמצים בשביל למצוא אותי. אבל ברגע שראיתי את אבא שלי הבנתי, זהו, זה אבוד, אני לא יכול עכשיו, אני לא יכול להמשיך עם התוכנית. ואז אמרתי לעצמי, מה אכפת לי בעצם? אני לא צריך, אני אלך ביחד עם כולם, מה אכפת לי? אם זה סוף העולם, בסדר, אני רוצה להיות איתם, זה בסדר גמור. ובסדר, פשוט מהאהבה לאבא שלי ולהורים שלי, אז הרגשתי שאני כלוא בעצם, אבל הרגשתי שאני עושה את זה בבחירה בסופו של דבר. ואז הגענו הביתה, אמא שלי נתנה לי חיבוק, אני זוכר, אני הרגשתי כאילו היא בודקת כמה אני רזה, ואני כעסתי, רק אחר כך הבנתי שאני דמיינתי את זה. הראש שלו. וזה, והיה מתחים עם ההורים שלי, הם לא הבינו, ברור שהם לא הבינו בכלל את הסיבות שלי, הם חשבו שאני סתם לא מבינים אותו, למה עשיתי את זה, הם חשבו, הם בכלל לא ידעו הרי את התוכנית שלי ואת הסיבות שלי למה שעשיתי. ואז אני כבר די התייאשתי, אחרי כל מה שעשיתי עם האוכל, אז הרגשתי שאני איבדתי את המומנטום. והסכמתי לחזור לתיכון, איכשהו, למזלי, תקפו את התיכון בשבוע, היה איזה שליטה או משהו. זאת אומרת, אני באתי לתיכון בזמן, אני בכלל לא ידעתי שאני אחזור לתיכון בתיכון. אז המשכתי ללכת לתיכון, ואני זוכר שיום אחד הייתי פתאום כל כך רעב, כי בדרום אפריקה מה אכלתי? פירות ומיצים וזה. חזרתי מהבית ספר, מהתיכון שלנו, ואז פתאום התנפלתי על האוכל, זה התחיל משקדי מרק, שזיפי, כל מיני שזיפים מבושלים, מה שהיה אחד, ככה הבטן שלי הייתה כמו בטן שאישה בהריון, ואני מגזים, כן, אבל הרגשתי נורא והיום מה עשיתי, הרי לפי הספר של יצחק בן נורי, זה רע, לא אוכל מבושל, זה רע, כל האתרים באינטרנט, cooked food, is poison, ממש שטיפת מוח. הם היו גם כותבים, אם אתה לא 100% raw foodist, אתה לא יכול להגיע לקהילה שלנו, אתה לא אוכל רק אוכל חי. וזה היה החברים שלי, זה היה הקהילה שלי, לא היה לי חברים אמיתיים כמעט. היה לי חברים שתהיה צחוקים, וזה לא היה שווה. וזהו, וככה זה היה יום אחרי יום, הייתי בא ואוכל, נמאס לי מזה כבר. ועוד התיכון, המשעמם הזה. ואני זוכר יום אחד בשיעור ספרות, מצחיק שאני אוהב מאוד לכתוב, ואני מאוד אוהב לקרוא, זה האהבה הכי גדולה שלי לכתיבה. ודווקא בשיעור הזה, השיעור שלא אהבתי, כי המורה לא העביר את זה כמו שצריך, הייתה מעצבנת. ואז אמרתי לעצמי, למה אני עושה את זה בכלל? למה אני פה? מה המטרה שלי בכלל? בשביל מי אני עושה את זה? למה אני פה בתיכון? באותו יום הלכתי לאיזה שדה, היה שם עץ, ישבתי ליד העץ, הייתי נורא מבסוט. וזהו, החלטתי, אני לא חוזר יותר לבית ספר. ואז ככה בוקר אחד, אפילו לא עבר אפילו הרבה זמן, כבר החלטתי שאני פשוט אהיה במרפסת שלי ואני אסגור את הדלת ואף אחד לא ידע. אני פותח את הדלת, אמא שלי פתאום מגיעה, אני יודעת שאתה אני מבינה, אתה לא הולך לתיכון, אבל רק אל תשקר לי. והיא כבר החליטה שאני החלטתי לעזוב את התיכון, אני אמרתי, אם היא החליטה, אז יאללה, באמת, למה לא? אז אני לא הולך לתיכון. ואז פשוט נשארתי בבית, ולא כל כך ידעתי מה לעשות עם עצמי. עדיין עם האוכל, כל יום הייתי אוכל, ואז יושב אני על פוך בחושך, בבטן הכואבת,
והטלוויזיה היה נקודה של אור אדומה שהייתי מסתכל עליה להעביר את הזמן. ועוד אמרתי, אני לא יכול יותר לברוח, אז לפחות בחלומות, אולי אני אמות, אולי אני אצליח, אני לא יכול הרי להתאבד, אני לא יכול לעשות את הדברים האלה, אז אני אולי אצליח לצאת מהגוף, אני אעשה מדיטציות, או בחלום, אולי חלום מודע, ואז אני אצא. זה עוד משהו שאני אומר, זה מיתוס, החלומות מודעים, זה כמו משחק מחשב, לברוח לאיזו מציאות אחרת, ולא להתמודד עם המציאות הזאת, והמון בני נוער שמתעסקים עם זה. וזה לא הצליח, לא משנה מה עשיתי, לא הצליח שום דבר. ופתאום היה את הסרט המופע של טרומן. אני הלכתי לראות הסרט הזה, ממש הלם. מי שלא מכיר, זה עם ג'ים קרי, שבעצם כל החיים שלו זה סרט, והוא לא יודע את זה. כולם שחקנים, כולם דמויות באיזה אופרת סבון כזאת, ורואים את זה 24 שעות ביממה. ויום אחד הוא מגלה את זה ומחליט לברוח, לוקח סירה, שט לים, מגיע לסוף, מגיע לקיר. ואז הוא לא יכול לעבור את הקיר. ובסוף, ואז פתאום הדמות, הבמאי, מדברת עליו כמו אלוהים, טרומן, אתה לא יכול לעזוב. אתה הבן שלי, אתה כמו הבן שלי, זה העולם שאתה מכיר. אז הוא אמר, אבל אתה אף פעם לא היית במחשבות שלי. אף פעם לא היית בפנים. הוא החליט שהוא עושה את זה, הולך לבלתי ידוע, פותח את הדלת, יוצא, באקסיט. ואני ראיתי את זה, פשוט נשארתי עד הסוף, אז התחיל יש לי כזה קטע, שאני בסרטים נשאר עד הסוף. אני אוהב לשמוע את כל הסרט, עד המתינה, אז זה היה אומץ, אמרתי, הנה, אני נשאר עד הסוף, הסרטן יכול להגיד מה שהוא רוצה, אני לא זז מפה. זכותי לראות את הסרט עד הסוף, אז התחלתי להילחם עם מה שאנשים חושבים, עם מה שלא מקובל. הבנתי יש לי זכות לעשות מה שאני רוצה. ראיתי את הסרט הזה עוד פעמיים, באיזה חודש אחד, 3 פעמים, עוד בקולנוע. אם מדברים על סטיפת מוח, זה עוד סטיפת מוח. ועשיתי את זה דווקא, כי רציתי להזכיר לעצמי שהעולם הזה גם כן, זה לא העולם האמיתי, יש את העולם הבא, זאת אומרת, זה כבר השאלה העניין עם האבא מזמן זנחתי, שזה גם סיפור מעניין, שהייתי הולך כל יום למרפסת בשעה 10 בלילה, לשעה, ככה יחף אפילו, חסן צרים, לא היה לי קר, קצת בחורף, בקיץ, ויום אחד בשעה 7, אפילו שהיה עוד אור, פתאום תחושה, תצא החוצה. יצאתי החוצה, ראיתי 9 אליפסות, בורדו, בצורת V, שכל אחד יותר ברמה השנייה, משהו כזה, ככה אף בשמיים, מהמזרח למערב. ופשוט ראיתי את זה, והייתי בהלם, הנה זה קרה, אני סוף סוף ראיתי אותה, כל כך הרבה שנים חיכיתי. והכי מדהים, שלא היה לי דחף לספר, כאילו יודע שזהו, אני קיבלתי מה שרציתי, ופתאום הבנתי שזה, בעצם מה אני עושה עם זה, פתאום הבנתי, אני לא הולך מפה. ומהרגע הזה, אין יותר הנושא של הפעמים, פשוט לא עניין, פתאום הבנתי, עם המין האנושי, שהם עסקו עם הגנים של הבני אדם, ולזה הבני אדם יש להם מוח יותר מפותח, והם כל כך אלימים, כל כך לא מוסריים, כי הנשמה שלהם לא מוכנה לגוף עדיין. אז פתאום הבנתי שהחברים לא כאלה טובים, אלה שאני רצתי כל כך, הבנתי לעצמי, אני מעדיף לחשוב שאני נשמה זקנה פשוט, ובזה אני לא מתאים. היה לי הרבה גלגלים, ואני זוכר את היום בגיל 14, שפשוט אמרתי לעצמי, זהו, זה הגלגול האחרון, אני אעשה מה שצריך, בשביל שאני לא אתגלגל לפה עוד פעם. אני אעשה את זה כל כמו שצריך, הכל יותר יעזור לאחרים. אני זוכר את הסרט לגום הכל בבוקר, זה היה האידיאל שלי, שבסוף הוא מכיר את כל האנשים בעיירה, וכל מה שהוא עושה זה לעשות טוב לכולם, הוא מכיר את כולם, ממש בכיתי בסרט הזה. כמו שאתם רואים, אני מאוד השפעתי מסרטים בטלוויזיה, כי זה מה שעשיתי רוב היום. היה לי את הסדרה זינוק לאתמול, ועוד פעם מישהו שחוזר בזמן בגוף של אחרים ומתקן את מה שהתקלקל. To say things right, what went wrong. וזה גם, הרגע של שוב כמוני, גם אני בעצם, כאילו באתי לפה לגוף, כדי לעשות משהו טוב. זה היה אני שלי שהסכמתי לקבל. לא סתם מישהו שפה בטעות וסובל. אני הרגשתי שאני נשמה בוגר, אני רוצה לעזור לאנשים. ולקח לי הרבה שנים להבין שכל מה שעברתי זה בדיוק מה שרציתי. אני נורא רציתי להציל את העולם ולעזור לאנשים. אין כמו לעזור לאנשים ולהיות איפה שהם. לסבול את הדברים שהם סבלו, ליפול לאותם רבות. וכבר היה לי OCD, חרדות, אובדנות, דיכאונות. וכבר היה לי לרשת כל מיני דברים. ואז הרגשתי שאני חזק. זאת אומרת, אני התחלתי לקרוא על חוויות כמעט מוות, שבאנגלית זה near death experience.
היה לי כזה ספר, וזה מצחיק שזה נראה כאילו זה מעודד בן אדם להיות אובדני, אבל זה נכון, היה משהו בזה שגרם לי לרצות להגיע כל הזמן לעולם הבא, כי קראתי, יש שם את האור, יש שם את אלוהים שאוהב אותנו ללא תנאי, ופוגשים את האנשים שאהבנו, אז הרגיש לי שזה מה שאני רוצה לעשות. אבל מי שחוקר את הנושא עוד יותר יודע שזה... מבין שאם אנחנו באים לעולם הזה, הסימן שיש פה משהו יותר חשוב מלהיות שם בעולם הבא, ובגן עדן איפה שהכל טוב. יש משהו פה מאוד משמעותי. קל מאוד לאהוב בעולם הבא, אבל בעולם הזה, זה בעצם האתגר, פה אנשים הכי צריכים את זה. וגם בתקופות שרציתי להתאבץ, חשבתי על הדברים האלה, אז נזכרתי על הסיפורים של אנשים שהתאבדו ולא הגיעו לאותו מקום. זאת אומרת, הם מין קלעו את עצמם בגיהנום של עצמם, של המחשבות שלהם. אי אפשר לברוח מעצמנו. וזה בעצם מה שהחזיק אותי. במקום לגרום לי לרצות עוד יותר להגיע לעולם הבא, מי שבאמת חוקר את זה, עוד יותר מעריך את החיים. כל מי שחזר, אף אחד לא רצה לחזור, וכל מי שחזר הרגיש שזה חשוב שהוא יהיה. וזה, הסיבה שאני מספר את זה, כי אחרי המופע של טרומן, אני החלטתי שזהו זה הסוף, אני הולך כמו טרומן, הלך לים, אני גם רוצה להיכנס לים, שם אני אמות, לא לקפוץ בבניין, להפחיד אנשים, לא רציתי לעשות עוול לאחרים. ואני זוכר שהייתי שם בים, החלטתי אפילו לא לקחתי מספיק כסף לחזור, שום דבר בתיק, לא תעודת לא כלום. פשוט שמתי את התיק הנכון. ועד היום אני זוכר, היה איזה זקן שפשוט לא זז. מתי הוא ילך, אני לא יכול לעשות כלום עד שהוא לא הולך. כבר נהיה ערב כבר. מי יודע, אולי זה המנח, אני לא יודע מי זה האיש הזה. בסוף הוא הלך, ואז אמרתי, זהו, הגיע הרגע, עכשיו אני הולך לעשות את זה. התחלתי להיכנס לים, הלב שלי ממש דפק. ממש הגעתי כבר לסוף הגלים, בלילה, וענקים, הוא סחף אותי, ואז בא פתאום גל, הפך אותי לגמרי. זוכר, הגעתי לקרקעית עם האצבע נגעתי ברצפה, והצלחתי איכשהו להרים את עצמי, ויצאתי, ואז עדיין הלב שלי דפק, החלטתי, טוב, אני אלך רגע לחוף, אני אחזור אחר כך, אני אנסה עוד פעם. הגעתי לחוף, פתאום הייתי מבסוט, אמרתי, למה בעצם לעשות את זה? למה לי לעשות את זה? הרי מה אני מפחד? פתאום הבנתי שאם אני כבר פה, אז אני יכול לעשות מה שאני רוצה, אף אחד לא מכריח אותי, אם אני במילא יכול למות מדי שאני רוצה. אז אני אעשה מה שבא לי, פתאום הייתי נורא מבסוט, הייתי פשוט מבסוט מההבנה שאני באמת חופשי, אני לא חייב למות, אני לא חייב לעשות שום דבר שאני לא רוצה. ואז פשוט החלטתי שאני אחיה את החיים שאני מאמין בהם. ואז היה לי לחץ שאם אני לא לומד, אז לפחות שאני אעבוד. אז החלטתי, אז סתם הייתי ליצר באיזה מסעדה, והפעם האחרונה שהסכמתי להיות ליצר, זה היה בהרצליה פיתוח. ליד זה היה חנות ספרים, כל מיני ספרים רוחניים. אז קניתי, בסוף זה היה ספרים שהם חיוביים, זה היה סניה רומן, תקשיר אלקטורי, כל מיני דברים כאלה. פתאום ספרים על אהבה, על אהבה עצמית, אז בעצם התחיל העידן, זה היה 1999 כבר. הספרים של פעם זה לא הספרים של היום, היה איזשהו, אנשים התחילו להתפתח, אין יותר הם רעים, הם טובים, כדור הארץ רק, זה טוב. היה איזושהי התקדמות במודעות, ואני התחלתי לחשוב יותר חיובי, היה לואיז אל-איי, והיה... יש היום את ווין דייר שאני מאוד אוהב. כולם השתנו עם הזמן, להיות יותר אוהבים כלפי אחד השני. אפילו, הבנתי שהרוחניות זה פחות חשוב, שהאהבה זה הרבה יותר חשוב. שרוחניות זה סתם, זה אמונות. וחומר זה חומר, אבל האהבה זה בדיוק באמצע. זה פשוט, אני לא חייב, אני יכול להיות מישהו עם פיגום, אני יכול להיות כלב, זה מאוד מובן, כולם יכולים להבין את זה. ואז התחלתי להיות בן אדם מאוד אוהב, הייתי עדיין מאוד מאוד מעופף, כי לא נגמרה עדיין התקופה של האכילה. ואז התחזקתי, ויום אחד, אחרי שעה עוד פעם, אכלתי, פתאום אמרתי לעצמי, למה לי לסבול את זה? חייב להיות איזה דרך יציאה. ואז חשבתי על למה לא להקיא את זה. ואז התחלתי להקיא כך. לא עם האצבעות, לא שום דבר, היה לי איזו שיטה, חשבתי שככה ולא היה לי שום נפל. והייתי מבסוט, הנה עשיתי את זה. עכשיו, אני לא צריך לסבול עם האוכל, חשבתי שהאוכל הזה רע, ואז אני לאט אחזור למה שהייתי אז, שהייתי טבעוני, שאוכל אוכל חי, ואוכל בריא, והיה לי טוב אז. וככה זה היה תקופה שעד היום אני לא מאמין שזה היה. אני אפילו לא זוכר כמה זה היה, וזה כנראה היה שנתיים. וזה מדהים שכל כך הרבה, כי היה לי הרבה זמן פנוי, דברים שלא היו בהם, הייתי בא, פותח את המקרה, אוכל, מקיא, עוד פעם אוכל, ככה, זה היה חזר לך. וכל פעם היה את ההיי הזה.
אחרי כל פעם שהרגשתי נקי, הרגשתי, איזה היי. ועם הזמן אני פענחתי את זה, ניסיתי למצוא טריקים, איך אני יוצא מזה, מה זה בעצם האוכל? ניסיתי לפענח כדי להבין את זה. ובאמת הבנתי, זה האהבה של האוכל, יש בו אוכל. וכל פעם שאכלתי אוכלים קנועים, נגיד דוגה, שוקולד, זה היה מגעיל, זה היה גם... אז לפעמים אני ממליץ לאנשים לעשות את זה, בשביל להבין כמה אוכל נוראי בדרך כלל, אבל כשאתם רואים אותו כמו שהוא באמת, וראיתי שאוכל ביתי הוא יותר טבו, כאילו הבנתי זה האהבה זה בשניות, זה הרגש שיש באוכל. זה השוקולד, זה עושה משהו, זה עושה משהו הורמוני, כאילו הורמונלי. קיבלתי פשוט את מה שאני צריך, את החי הזה, וזהו, ואז לא הייתי צריך את האוכל. ואז הרגשתי, עכשיו אני מבין את היוונים, שזה מה שהם עושים כל הזמן. הם כל הזמן אוכלים, מקיאים, וזה הדרך חיים שלהם. הנהנתנים יותר. ולא הצלחתי אבל לצאת מזה, זה תסכל אותי, שלמה אני לא מצליח לצאת מזה, ולמה אני לא פשוט יכול לאכול את האוכל הרגיל שלי, המשעמם, חסה ושקדים וכל השטויות האלה. כי כבר ויתרתי על לחיות מהאוויר כבר. ולא הצלחתי לצאת מזה. אז הגיע הזמן שלי להגיע לצבא. אני כבר בתור ילד, אחות שלי הייתה את שיער, את הר, וכבר אז אמרתי, אין סיכוי שאני הולך לצבא, אני לא הולך להרוג אף אחד, אני נגד מלחמות, בחיים אני לא אטס. וזהו, אני כבר החלטתי. ובמקרה, בגלל כל התקופה של דרום אפריקה וכל הבלגנים, אז הלכתי לאיזה פסיכולוג, עד היום מישהו שהיה קצת טמבל, וכל מה שיצא ממנו טוב, שהוא אמר שהוא יכתוב מכתב לצבא כדי שישחררו אותי. ובגלל גם היה לי בעיות באוזניים, ואז שכחתי להזכיר שבגיל 14 היה לי פתאום וירוס בעיניים, שהיה מאוד מסוכן. זו הייתה תקופה שאימא שלי מאוד עזרה לי. אבל אני הייתי מאוד אנטי, מאוד כעסתי עליה, אני בכלל לא הבנתי מה הם רוצים, אני רק שמחתי שיש לי חופש. מאוד אהבתי בתי חולים, עד היום אני אוהב בתי חולים, אני אוהב את האנשים, אני אוהב לרופאים, כי תמיד התחברתי למבוגרים יותר. וגם לי זה היה הקלה, פתאום לא ללכת לחטיבה ששנאתי. עכשיו, מה שמדהים, שבזכות גם באוזניים, גם בעיניים. אז הם אמרו לי, טוב, אתה לא תלך לקרבים. אני הייתי בטוח שבכלל לא יגייסו אותי. אמרתי להם, אני במילא לא אעשה משהו משמעותי, לא שווה לכם כסף. ופתאום אני מקבל מכתב גיוס, בסופו של דבר כן החליטו לגייס אותי. ולא הבנתי מה אני אמור לעשות עכשיו, איך אני אצא מזה. כי אני פשוט נגד זה, אני אוהב את כולם, אני צריך... המטרה שלי הייתה בחיים לעזור לכל העולם, להציל את כל העולם ולאהוב את כולם. לא היה אצלי את המושג שאני בן אדם, אפילו הרגשתי שאני שייך, שאני עוד ישראלי, שאני נגד איזשהו עם. ומה שקרה, זה שפשוט יום אחד דיברתי עם ידיד של אחות שלי, ופתאום הוא אמר, גיל, סיפרתי לו את הסיפור, הוא אמר, גיל, אף אחד לא יכול להכריח אותך. לא הבנתי, זה נכון, באמת לא יכולים להכריח אותי, מה הם יכולים לעשות לי? הרי לבית ספר הלכתי רק בגלל שההורים שלי אמרו לי, אם אתה לא תלך, ישימו אותנו בכלא. עשיתי את זה בשבילהם, הרי שאני חייב להם כדי ללכת לבית ספר. ופתאום הבנתי, אף אחד יותר לא יכול לעשות לי שום דבר. כתבתי ערעור, וזה הכוח של הכתיבה שלי, עוד פעם הצילה אותי. וזה עבד, פשוט כתבתי להם, אמרתי להם, תראו, תשמעו את מה שעברתי, הטבעונות שלי, אפילו תיכון לא סבלתי, כל האובדנות שלי, לא שווה לכם ללכת את הסיכון, ובאמת, זה באמת נכון. זאת אומרת, גם אם הייתי רוצה ללכת לצבא, זה היה פשוט הסוף שלי. בחיים לא הייתי מחזיק מעמד במסגרת נוקשה שלא היה לי טוב, שלא היה לי טוב חמיות שלי. אמרתי, זה לא שווה לקחת את הסיכון, זה עבד, שחררו אותי אפילו לא על סעיף נפשי, על סעיף בריאותי. כי באמת הם הבינו שגם מבחינה בריאותית לא היה שווה להם. וזה נתן לי כל הדרום אפריקה וכל הצבא נתן לי את הכוח גם להגיד להורים שלי, אני רוצה ללכת לקיבוץ, זה תמיד מה שרציתי, אני רוצה להיות בטבע, זה החלום שלי קהילה. ואז החלטתי לנסוע לקיבוץ בערבה שקוראים לו סמר. שם הייתה התקופה הכי טובה של החיים שלי, שזה מוכיח שמישהו מתעקש על מה שהוא מאמין בו, אז הוא זוכה בפרסים. מי שמקריא וסובל שלא יצפה שהוא יקבל איזשהו פרס, ולא שלא ימרצה שנסבול. ובאמת היה תקופה מאוד טובה. עדיין היה לי בולמיה, עדיין היה לי בעיות, אבל הייתי מאושר, הייתי נוסע עם האופניים, בערים, הייתי אפילו עם בוקסר, הייתי נוסע, באמת איזה קטע מדהים. הייתי הולך ככה בלי כלום, נוסע, מטפס על הרים שם. היה יום אחד שכמעט נפלתי מההר, ואז פתאום
ושניצלתי בזה, פתאום הבנתי שהחיים שלי כבר חשובים לי היום, אני לא אותו בן אדם שהייתי אז. ואז במדבר היה הרגע שהרגשתי שסוף סוף, עד אז האמנתי, הייתי רוחני והאמנתי בעולם הבא, אבל אפילו לא התעסקתי עם הנושא של אלוהים, בכלל לא עניין אותי. ופתאום, והייתי במדבר בערבה המדהימה הזאת, פתאום הרגשתי את אלוהים, פתאום הבנתי, בטוח, בטח, אלוהים גדול, אלוהים אוהב אותי, וזה היה ברור שיש אלוהים, והרגשתי איזושהי מערכת יחסים כזה שאני לא לבד יותר. והייתי איזה נורא מבסוט, והיה לי עוד יותר אהבה לתת. ואז מה שקרה, עוד מלכודת שנפלתי עליה, זה גם איזשהו חוק, שמישהו מאוד מושב ומגיע לאיזשהו דרגה גבוהה באושר שלו בשמחה, אבל למרות שהוא עדיין פגיע, אז יבוא הזאבים. אם מישהו יבוא פתאום החושך יבוא. החושך אוהב את האור, לרדוף אחריו. ביום אחד נסעתי לאיזה פסטיבל, אני חושב בראשית או של טיפי, מצאתי שם ספר, סאי בבא. פתאום סאי בבא, אבטר. לא ידעתי בכלל מה זה הדברים האלה, לא התעסקתי בכלל עם ההודי בכלל. וקראתי על זה שהוא ניסים, שהוא כמו אלוהים. חברה שפגשתי את המספר הזה. וזהו, החלטתי שאני עושה את זה, אני נוסע להודו. זה הדרך הכי טובה שלי להתקרב לאלוהים. עכשיו, הרגשתי שהוא יקרב אותי הרבה. ופתאום הייתה כתבה בעיתון חיים אחרים, קבוצה נסעת לראות את סאי בבא. נו, אז החלטתי לעשות את זה. הקיבוץ אפילו היו מאוד נחמדים, נתנו לי כמה מאות שקלים קצת עזרה. כשעשיתי את זה, טסתי לשם. ואני הייתי מנותק כל כך מהתרבות הישראלית, שאפילו לא ידעתי שזה מה שישראלים עושים. אני חשבתי שאני מיוחד, אני עושה מסע רוחני בהודו. אני זוכר שראיתי את הישראלי הראשון עם הסנדלים של שורש. אמרתי לו, וואי, תראה איזה קטע, אנחנו ישראלים. אז הוא כזה, כן, לא מבין מה אני רוצה. זה הישראלי הראשון שראיתי, כי אני נסעתי בכל מיני מקומות שאף אחד כמעט לא הגיע אליהם. אז בסופו של דבר הייתי אצל סאי בבא, רואים אותו מרחוק, זאת אומרת, דבר היחידי שקיבלתי שעשה ככה, והרגשתי, הנה, אמרו לי איזה אחד, זה אומר משהו, אני לא... הייתה אווירה מאוד פשוטה במקום הזה, ובהתחלה הרגשתי המון אהבה, נורא רציתי לראות אותו, והיה טקסים, אמרתי, הנה, הוא יודע שאני מסתכל עליו, הרגשתי כמו ילד קטן, שאני רוצה שהוא יאהב אותי, שהוא יראה אותי. והוא מרגיש הכל, הוא יודע הכל, הוא יופיע בחלומות, ופשוט יום אחד אמרו, זהו, הוא נוסע למקום אחר, אז כל הקבוצה, באתי עם הקבוצה מרוקו, זזנו הצידה, זזנו לעיר אחרת, ושם כבר לא הרגשתי מחובר, כי המקום שהוא היה בקבוצה פרקטי, זה היה מקום ענקי, בכל מקום סלוגנים, Don't eat to live, don't live to eat, eat to live, כל מיני ציטוטים, life is about life, כל מיני דברים כאלה. זה מדהים, הבית חולים, ציטוטים שלו, ועל אהבה, ואלוהים. ואז אני הרגשתי כזה במקום משלי, עם אנשים כמוני, אנשים אוהבים כאלה, מסתכלים עם מבט כזה מאוהב. אבל בכל זאת הרגשתי שאני צריך להמשיך, הרגשתי שאני צריך לעשות איזשהו, להמשיך את המסע. מישהי אמרה לי על אמה, אורית המחבקת, נסעתי אליה לקרלה, שם האווירה אחרת לגמרי, לא אווירה שכלית שוחה, מאוד רגשני, כולם רגשניים, כולם ברוכים. הכרתי שם מישהי אמריקאית יהודייה, ואני פתאום התחלתי להתאהב בה, איזה יופי, מצאתי את האחת שלי. אני זוכר שישב היינו על הגל של המקום, פתאום היא התחילה לבכות, היא מתרגשת, השארתי לה. היא אומרת, לא, אמה, הגעת לאמה, אמה שלי. טוב, זה לא בשבילי, הם הגזימו. היה שם בובות שלה, והיה שם עוד פעם הערצה, ואני זוכר שהייתי כל כך עצוב, עוד פעם הייתי על הגג של המקום, שזה מאוד יפה, אבל עוד פעם פגשתי את האובדנות הזאת, אפילו פה עמוד, כולם אומרים לאהוב, אמה, איפה האהבה? זאת אומרת, כשאני ראיתי אותה, היא באמת, הרגשתי אהבה, באמת היא שם מאוד מיוחדת, היא ראתה אותי, אמרה, הסתכלה לי בעיניים, והרגשתי שאני באמת מיוחד בעיניה. חשבתי, אולי זה אומר משהו, אולי היא יודעת משהו. אבל חוץ מזה, ושהיא לחשה לי איזושהי מנטרה, לא הרגשתי שאם היא כל כך all powerful, all knowing, הכל יודעת, הכל היא רואה, מרגישה. אז איך היא לא מרגישה אותי, איפה האזרח או איפה האנשים?
נראה לי שאנשים חושבים רק על עצמם. אף אחד לא שם לב אפילו שהייתי יצאו, והם אומרים מה, חושבים רק על עצמם. הם כאילו הם תקועים באיזה לופ, מה תציל אותם, פה ילדים קטנים. אז החלטתי לעזוב, היה שם חבר'ה מאוד נחמדים שהיו איתי בחדר, אחד מבוגר, אחד בחור שנראה קצת עם פלפור. נתנו לי ספר על כל מיני גורים שיש בהודו. ואז ככה אמרתי לסיפור איזו רשימת מכולת, יופי, אני אלך אליו, ככה. ב3 חודשים עשיתי כמעט את כל הודו, כל מיני נסיעות מפה לפה, בינתיים מחלות, שלשולים, יום אחד ממש כמעט מתתי שם. אם לא הייתי מחליף למלון קצת יותר טוב, אז לא היה אף אחד שיטפל לי שם. בפוקס הם טיפלו ונתנו לי איזשהו כדור. ואז הגעתי לאשרם של גורו אחר, ג'אג'י, שהוא כבר מת. ובבית שלו היה, מאוד הזכיר לי את הבית שלי שגדלתי בו ברמת השרון, עם שטיח, וסוף סוף מקום נעים, וילה. ופתאום אני רואה עם ישראלי, בחור ישראלי, התחיל לשיר וינגן בגיטרה. שיר מאוד יפה שעד היום אני זוכר. ואז פתאום הייתה לי חוויה כזאת, כמו ילד פתאום, איזה כיף, אני יכול להתגלגל. הייתי לבד, סוף סוף הייתי לבד, לא עוד כל מיני מסתכלים. פתאום הייתי מבסוט, הרגשתי את זה, עכשיו אני מבין מה מדברים. כאילו זה רק העולם שלי, זה רק אני. אין לי מה לפחד, אלוהים זה הכל. היה לי חוויה מאוד מיוחדת, תפסתי ככה, הלכתי לי ככה לארץ שלה. גם יש שם כזה גג שהלכתי עליו. וחזרתי למלון, נסתבר ששכחתי את המפתח שם, שזה הייתי כל כך מופף. והם מאוד נחמדים, שעברו את המנעול, איך שהספקתי לתפוס את הרכבת, נסעתי למקום אחר. הגעתי לאיזו עיירה אחרת, אני חושב שעשיתי טיול בהר, ולקחתי מונית ריקשה לאיזה אתר. ושם אמרתי לו, אתה תלך, אני אשאר פה, מתחת לעץ. וזה היה השלווה הכי גדולה שהייתה לי בהודו, להיות מתחת לעץ, פשוט מאוד, כמו שהיה לי בתיכון, לא סתם בודה קיבל את הרעה שלו ליד עץ, ולא סתם אותו עם התפוח שלו. זאת אומרת, יש משהו בעצים, באמת, הם ברכה למשהו. ואז התחלתי להתאפס, פתאום להבין כמה אני לא צריך הרבה בשביל השלווה הזאת, אני לא צריך את הגורים, אני צריך אף אחד. בסוף הטיול, אני מתי הספקתי לעשות המון דברים, אפילו תודה לי למה, הייתי בקודגה, איפה שהקודה, ובסוף כאילו קינחתי באיזשהו מקום שמאוד הזכיר לי את הקיבוץ שעזבתי, צמר. ופתאום הבנתי, אפילו היה שם אופניים מהסחירה. ואז הבנתי, איזה טעות עשיתי, הייתי כל כך טוב, למה עזבתי? ובנסיעה ברכבת חזרה הביתה, עלו לי הזיכרונות של הבית שלי, של ישראל, פתאום הערכתי את החיים שלי, איפה שאני חייתי פעם. ואז הגעתי הביתה, מה שרציתי לנשק את הרצפה הנקייה של עשית תעופה, זאת רצפה נקייה, ואף אחד לא מסתכל עליי, ואף אחד לא רוצה ללמוד. והרגשתי שאני נקי, סוף אני לא צריך את כל הגוברים. אז כשחזרתי הביתה, עוד פעם נכנס למין היציב כזאת, זיכרון, מה אני עושה עם החיים שלי? אני רציתי להיות בהודו, גם רציתי לחוות משהו, רציתי עוד פעם להציל, רציתי שההודים יעריכו אותי לפחות. ושום דבר לא קרה כמו שחשבתי. ואז אמא שלי הציעה לי, לפחות לא עשית הצבא, תעשה שירות לאומי. אז זה בדיוק השנה שהתחיל שירות לאומי לגברים. אמרתי, נכון, הנה, יופי, אני יכול ככה לתרום בדרך שלי, אני לא צריך לסבול בצבא הזה שלא מתאים לי. ואז הלכתי לסדנה, שהיה שם המון בנות, צעירות, לא דתיות אפילו. בסוף סוף הייתי עם אנשים בגיל שלי. אמרתי, וואו, איזה כיף. איזה אנרגיה, איזה שמחת חיים. ובינתיים אני עדיין הייתי עם הבולמיה, תזכרו, עדיין הייתי עם הסיפור הזה, אפילו בהודו, למרות שהסכנה עדיין הייתי עושה את הדברים האלה, לא הצלחתי להתאפק. זאת אומרת, הייתי במין היי כזה, אני חושב שזה קשור שמישהו לא אוכל מה שצריך, בגלל זה אני גם מזהיר טבעונים, לא משנה יצחק בן-אורי, לא יודע מי אומר לכם, תפסיקו לקחת את ה-B12, זה חשוב, ואם אתם לוקחים יש סוג שקוראים לו מתים קובלמים, אותו צריך לקחת. ולגבי זה אני יותר להזכיר. חשוב מאוד לדאוג למה שאנחנו צריכים למוח, כי בכל זאת זה הגוף, כמו כלב, כמו חיה, אנחנו צריכים לדאוג לו, כמו שאנחנו דואגים לחלק מחמד שלנו, צריך לדאוג לגוף. זה לא משהו לנצל, זה לא באמת אנחנו משתמשים בו, הוא נאמן לנו, אנחנו צריכים לדאוג לו, אין פה עניין של מה שאנחנו רוצים, ממש מוסרי, אם הוא צריך משהו, צריך לתת את זה. אבל אז לא ידעתי את זה. התחלתי יותר ויותר להתעפף,
ובסדנה הגעתי כבר למצב שממש הייתי בהיי מוחלט, עליתי שם עליו. היה איזה טקס שהם עשו, עליתי על הבמה, ביטחון עצמי, בן אדם שהיה עושה לי חרדתית גם בשביל ביטחון עצמי. ואז, והתאהבתי אפילו במישהי שתכף חשבה להיות דתייה, אני לחזור בתשובה. היא נראתה לי כמו מלאך, התאהבתי בה. ואז פתאום היה לי תסביך נחיתות, היא לא תרצה אותי, ובכיתי, ופתאום הגיעה מישהי אחת, שהיא כן רצה אותי, שגם היא באה מאיזשהו בית דתי, אבל בהתנחלות, זאת אומרת, הייתה סוג אחר של דתיה. והיא מאוד התקרבה אליה, ונלחצתי לזה פתאום משיכה, פתאום משוקה, וזה דברים שאני הצחקתי, כי אני אמור רק לאהוב, והיא רצתה אותי, וגם לא ידעתי מה לעשות, היא דתייה, מה אני אמור לעשות. אבל, וברגע שראיתי אותה, הרגשתי סכנה, תיזהר ממנה, תלך לאי, אל תלך אליה. תלך לאי כמו מלאך, אז מה זה אומר עליה? היא משהו רע, תתרחק ממנה, ולא הקשבתי לעצמי. כי אחרי שמי שאהבתי לא רצה אותי, אז פתאום ישר באה איכשהו, כנראה היא נמשכה לכוח הזה של ההיי שלי, שזו תופעה שחזרה על עצמה, במהלך החיים שלי. שיש אנשים שנמשכים לאיזשהו כוח מזויף, זה הסיבה שגורים כל כך תופסים מעצמם, ואנשים שיש להם איזשהו תסביך באמת, איזושהי סיבה הם החליטו למחוק את האישיות שלהם, להיות מישהו אחר, אני אלוהים, ואז כולם מריצים אותי. זאת אומרת, אם אני עצמי, אני כלום, אבל אם הם קוראים לזה אגו, אם הם מוחקים את האגו, אז הם אלוהים, אבל זה לא נכון, האגו זה מי שהם, אין בכלל הפרדה, יש גוף ויש נשמה, וזהו, זה לא אגו, הגוף הוא גוף, הוא לא באמת ישות כל כך של עצמם, הוא מאוד נאמן. אם כבר יש מוח שמציק לנו, זה מחשבות שלא פתרנו אותם. אבל לעשות קאט ולהגיד, בגלל זה קאט זה קאט, מוחקים, עושים, קוטעים את הבן אדם. מה שקרה לי עם סבבה, שעדיין השליפת מוח עדיין נמשכה. למרות שחשבתי שיצאתי מזה, זה חזר. ובינתיים, הבחורה הזאת, התחלתי לחשוב, היא הפכה להיות האלוהים החדש שלי, עכשיו היא הגורי שלי, היא עכשיו הנשמה התאומה שלי, מצאתי אותה. וכל הזמן חשבתי עליה, ולא הבנתי למה אנחנו נפגשים יותר למילונן הטלפונית. ונפגשנו, יצאנו להיפגש עוד איזה פעם אחת, אפילו אצלה. ואז עוד יותר נקשרתי אליה, ממש הסתכלתי עליה לעיניים, חשבתי כמו אלה. והיא התחילה את השירות לבוש שלה, ונצפה רמון. ואני בינתיים לא ידעתי מה לעשות עם עצמי, רציתי נורא לעשות טוב, רציתי להתנדב כל מיני מקומות, הייתי נוסע באופניים כל רמת שבוע. ושאלה שלא רציתי אותי, אני לא מתאים לשום דבר, מה אני אעשה? יום אחד אני זוכר שפשוט בכיתי, נשבע לי הכאב הזה, למה היא לא רוצה אותי, למה אף אחד לא אוהב אותי. פתאום הרגשתי סנאפ, משהו קרה, כל הדברים מאוד השמדתי, הרגשתי שזה רוע, ראיתי סייבה והשטן ועמה, אז כולם ראיתי, קראתי את זה לחתיכות, ממש השמדתי את זה, היה לי אפילו אפר קדוש, החלטתי לתאר את מנסים על עצמי אפר קדוש, הסתכלתי על עצמי במראה, נראיתי כמו איזה סדוק כזה שהיה ברישיקה שהולך לרוב עם הבק שרפה, חשבתי אולי אני שיבה בכלל, אולי אני אלה ארץ, צריך להרוס את העולם הזה. ממש השתגעתי לגמרי. ואז פתאום היה לי דחף לאכול עוף, אמרתי, עכשיו אני אוכל עוף. ירדתי למטה, אכלתי עוף, אבל בלי סירום מצפון. ברור שאחר כך ראיתי את זה, לא הצלחתי לצאת מהקודם האלה. ואז זה רק מוכיח את העניין שהגוף צריך משהו, והוא לא מקבל אותו, הוא מגיע לנקודת שבירה, וזהו זה. אם לא אכלנו כמו שצריך, זה יכול להיות צמחניות טבעוני, זה לא משנה, אבל אם לא אכלנו משהו כמו שצריך, לא נתנו לגוף משהו שצריך, הוא ישיג את זה, הוא יהיה כמו חיה, הוא ישליט, הוא יהיה אכזרי, הוא יהיה רע אפילו, הוא יעשה מה שצריך. אחר כך בבוקר, פתאום אמרתי, מה עשית? אפילו לא בבוקר, אבל באותו יום, מה עשיתי? קראתי כל הדברים, כל הגורים שאהבתי, כל האנשים. התחלתי להדביק את זה, והתחלתי להרגיש שאני אצליח לסדר את הכל, אני אצליח לתקן את הכל. ואז התחלתי עם החוסר שקט, אמרתי לעצמי, אני חייב לנסוע לקיבוץ לוטן. זה הקיבוץ שהכי קרוב למי שאהבתי, וככה אני אוכל להתקרב אליה. זה הדבר שהציל אותי מהשיגעון. נסעתי לקיבוץ לוטן, הייתי שם בדיוק שבוע, הייתי כל כך מופף שם שלא הבינו מה אני רוצה. אז התחלתי להאמין בעוד גור, פתאום גור אמריקאי, גם כן מהאינטרנט, שלא ידעתי עליו כלום, אבל הוא עכשיו היה עוד גור תוספת. קניתי ספר שהוא כתב על החיים שלו,
ואיך קוראים כל מיני ניסים, קוראים על כל מיני נפתיות, ואיך שהוא נהיה כמו אלוהים, ואלוהים דיבר עליו, וישו, ותקשרת ישו, וגן, וכל מיני אנשים מפורסמים. ובינתיים, אז הספרים היו איתי עדיין בלוטה. והבחורה שאלתי, היא באה לבקר אותי, והיה לי שותף שהוא היה, אני הרגשתי כמו ניאו-נאצי כזה, כאילו, הוא שם דגל של גרמניה בחדר, היה לו גסטו, ונראה לי בחור אופל כזה מעשן. ואז הבנתי שאני ובחורה הזו לא יקרה שום דבר, בכיתי, הלכתי לישון, אני קם בבוקר, הוא אומר לי, תשמע, היה איזה משהו איתה, היה לי משהו איתה. ואז הייתי כאלה, מה, אני בכוונה לא עשיתי כמעט שום דבר, לא עשיתי שום דבר, הרגשתי שאני מכבד אותה כי מבית דתי, ולמרות שאני אהבתי אותה, ואז היה משהו עם איזה מישהו, דווקא איתו, ואז כשדיברתי איתה, פתאום הפרצוף שלה השתנה, פתאום היא לא יפה, ופתאום היא לא מי שחשבתי שהיא פתאום, הפרצוף שלה השתנה לגמרי, פתאום היא במחשפה כזאת, מה אני אעשה איתה בכלל? נפרדנו, החלטתי לעזוב את הקיבוץ, לא היה לי סיבה להיות שם, למרות שהיה לי מאוד טוב שם, וההתחלה של אני כמעט שיקמתי את עצמי, התחלתי כבר אפילו לאכול אוכל רגיל ולהצליח לא להגיב, לא לעשות שום דבר. אבל זה לא החזיק, חזרתי הביתה, אז עוד יותר על מחשבות חשבתי, אולי עשיתי טעות, אולי יהיה נשמה תאומה, כל אישה שראיתי, יהיה נשמה שלי, אז היה תסביך הנשמה תאומה. אחר כך היה תסביך האחת, אבל אז זה מה שזה היה. ואז יום אחד, אני חושב שזה היה בלילה אחד, פתאום הרגשתי כזה כאב, הרגשתי מה זה, אני לוקח את כל הסבל של האנושות עליי, מה קורה פה, והתחלתי לדמיין, אולי אני הייתי ישו, ראיתי את עצמי על הצלב, אולי אני המשיח, או איזה אני. והקול הזה בראש שעד עכשיו תמיד היה נלווה, ולא חשבתי לו. אז הוא אמר לי לעצמי, אולי זה קול אמיתי, אני צריך להקשיב למה שהוא אומר לי. ואז היה לי קול נחמד לזה, כן, אתה מי שאתה חושב שאתה, כן, זה אתה. תקרא בספר של הגור הזה, כל מה שהיה כתוב תקשור של ישו או של מישהו כזה, בגוף ראשון, חשבתי, זה מדבר עליי בעצם, זה אני. הייתי כל כך מופך שפשוט האמנתי, זה אני. ואז אמרתי, אולי כל העולם הזה בכלל, זה יצירה שלי, אולי אני צריך להציל את כולם, המצאתי לעצמי תיאוריות, חשבתי אולי אני פיטר פן בכלל, אני בת העמה קטנה, כל מיני סיבות למה אני בת העמה קטנה. הלכתי לספרייה ציבורית, חשבתי שזו הספרייה הקשית. זו ספרייה שכל הידע של הנשמות נמצאת. חשבתי שהספרנית, חשבתי, היא אלוהים, איך לא ידעתי שהיא אלוהים? יש פה את הספר של החיים שלי, אני רק צריך למצוא אותו. ראיתי מישהו ברחוב, חשבתי, אולי היא ונדי שלי, אולי ראיתי, הלכתי ליד מכונית, כשהייתי השתקפות של השמש, חשבתי, איזה השתקפות שלי, אולי אני השמש, אני האור, ואיך אני לא רואה את עצמי. ככה זה היה יום אחד כזה. היה ממש אגדות. הקטע שהכי אהבתי שקמתי בבוקר, אבא שלי אומר לי, אני צריך שתקנה קפה. ואני מבסוט, חשבתי שאבא שלי הוא אלוהים, הרי כל דבר אני חשבתי. אז אם הוא מבקש, אני צריך לעשות. הלכתי למכולת, מבסוט, הלכתי אפילו המוכר, כולם הרגשתי שאוהבים אותי, פתאום קיבלתי את האהבה שאתה אומר שעשיתי. קניתי את הקפה, היה כתוב קפה האג עם כזה לב, אני בא הביתה, פתאום חשב לעצמי, אולי זה היה בקפיות, אולי זה עושה משהו. שפכתי לי את הקפה, ואז הלכתי להתרחץ, זה אתה יכול לעשות את זה פעם אחת. אף פעם לא הייתה לי מקלחת עם ריח של קפה. וזה מדהים, זה היה ממש... עשיתי את כל הכיף שתמיד רציתי לעשות, הייתי כמו ילד. שמעתי מנגינה כזאת בראש, ושרתי, והלכתי יחף עם הבגדים של הודו ככה ברמת שרון. היה איזה מישהו שהגעתי, שקראו לו מיכאל, אז חשבתי, הוא המלאך מיכאל. וככה כל הזמן, מדבר לדבר, פנטזיות וגולות. שפיזרתי, אמרתי לעצמי, אני צריך למצוא את הגולות שלי, תערבבו לי כל הסרטים שראיתי, שהוא בעצם פיטר פן והוא לא ידע, ואיזה מלך שהיה כלוא במראה, שהוא היה כלוא במראה, ואני חשבתי אם אני אשבור את המראה בבית, אז אני אשתחרר מהכישוף הזה של העולם הזה. ושברתי את המראה, יצאתי בבית, כשחזרתי, אבא שלי בינתיים החליף את המראה, אבל אני לא ידעתי את זה, אני חשבתי, תראו מה זה, איזה קסם, המראה חזרה לקדמותם. והיה איזה רגע שחשבתי, אני יכול לעשות מה שאני רוצה, אני אזרוק אבן לחלום ראווה. אבל זה בדיוק העניין שמשהו עצר אותי. יש משהו שהוא אמיתי, אני באמת מאמין שיש איזושהי השגחה, או לא יודע, מלאכים, מלאך שומר, מדריכים, יש משהו ששומר עלינו, כעובדה שלמרות הקול הזה בראש, יש איזה משהו שבכל זאת מנע ממני לא להגזים. עדיין הייתי מעופף, דפקתי נגיד על דלת,
ואז פשוט הלכתי, ואמרו, מה, המשכתי. עשיתי כל מיני שטויות, הייתה מטריה שחורה מחוץ לדלת, חשבתי לעצמי, אני צריך לדפוק בדלת, להחזיר להם את המטריה כדי לעזור להם, כל מיני תיאוריות. וחשבתי, אני צריך לבקר בגני ילדים, אולי לי יעזור לילדים לעוף, לא יותר מדי תסביך רציני. ומה שאני זכרתי היה איזה בית ברמת השרון, שהיה עליו גרפיטי, משהו מאוד יפה, עם אישה שהיא רצון, והייתה ג'ינג'ית עם עיניים סגולות, מדעי הציור, חשבתי אולי זה הדרך לגן עדן, אולי ככה אני אצא. כי אני עדיין הרגשתי שעוד רגע אני מגיע לגן עדן, שכולם זוכרים אותי, ואם אני אסתכל, זה התפקיד שלי לעורר את כולם כדי שיגיעו לגן עדן, בסוף אני האחרון שישאר. הגעתי לשם, ראיתי, זה קיר, אין מה לעשות, זה לא מה שחשבתי. אז היה לי תיאוריות אחרות בראש, אולי הבית הזה, דפקתי בדלת, לא ענו. הייתה שם בריכה דלית, חשבתי, אולי אם אני אכנס לבריכה, אני אצא מהצד השני לעולם אחר. ונכנסתי לבריכה, ככה מתבטאים. יצאתי, הייתה שם אימא בבית הזה עם ילדים, אז היא נבהלה, אני קוראת למשטרה. אז אני אמרתי, טוב, אז אני אלך, לא המשפחה שלי, חשבתי שם המשפחה שלי, חזרתי הביתה. הלכתי, הגעתי לאיזה מרכז פייס, שם פשוט נכנסתי עם בגדים רטובים, ויש איזו תעלומה שבכל היום הזה הרגשתי שאני, באמת אף אחד לא עצר אותי, אני לא יודע לחוות את החוויה הזאת. בשבילי זה היה חוויה מאוד מתקנת, אני חושב שכולם מכירים אותי, כולם אוהבים אותי. ונכנסתי לאיזשהו חדר, ולמה חשבתי, אתם מחכים לעשות לי מסיבת הפתעה, בטח תכף כולם יגיעו, ואז הקרינו לי את הסרט של החיים שלי, שכל כך רציתי לראות, שקראתי בחוויות כמעט מעלה. בא איזה שרת מסכן, וחשבתי, זה הבן אדם האחרון שנשאר, זה בטח האדם הראשון שאני צריך להציל אותו, ואז אני אהיה חופשי. והוא פשוט ישב שם, ודאג לי, ראיתי שאכפת לו ממני, פתאום באו לזוג שוטרים, וחשבתי, אולי זה ההורים שלי בעצם, פיטר פן בוויין, אולי אני הבן שלהם, זה שיגונות. לשוטר הזה לא הבנתי מה הוא רוצה ממני, אמר כל מיני דברים. ואני אז הייתי אפילו עם בוקסר, כי הורדתי את אמרתי, אני לא רוצה בגדים רטובים, אני מראה את זה מקור, היה חורף. כשירד גשם, הרגשתי ששתי המלאכים בוכים, אז הרגשתי שזה בסדר. חשבתי שהרעד שלי, זה אומר שעוד רגע אני אצא מהעולם ואני אגיע לה. ואז הגעתי לתחנת משטרה, כי לא ידעתי מה זה, אני הייתי בכלל מופף, ראיתי אורות במכונית, חשבתי שאנחנו בחללית. ואז אבא שלי הגיע עוד הפעם שלי. חשבתי, אני בעצם משחזר את ההיסטוריה, אם לא הייתי בורח בדרום אפריקה, אז לשם הייתי מגיע, אני בעצם מתקן את ההיסטוריה. ואז נסענו הביתה, ראיתי טלוויזיה, היה ערוץ האופנה, היה יהלומים, ראיתי הכל חד כזה חי, הכל כל כך יפה, היה יהלומים של ערוץ האופנה, הכל כל כך חי, התחלתי לדמיין שאני כמו היהלום הזה שיש לי המון קודים, וזהו, הגעתי לשלמות שכל הכאב, כל האהבה, הכל ביחד, הכל אני, וזהו, עכשיו אני בשלווה, הגעתי לאש, ולזכור את המילה contentment, מצביעות רצון, להיות מסופק עם מה שיש לי, יש לי כזאת שלווה, יש לי זהו. עכשיו אני מבסוט, החיים שלי מושלמים, אני לא צריך לעשות שום דבר, לא צריך לעשות שום דבר. ההורים שלי פתאום אמרו, גיל, תיקח את הנעליים, אנחנו נוסעים לאנשהו. באתי איתם, נסענו, ראיתי כל מיני בניינים, חשבתי, אני בטח אחרי עכשיו, זה היה רענן, סך הכל. הגענו לאיזשהו מקום, חשבתי, אני בעצם סבתא שלי, ששאלה אלצהיימר, אני בעצם מחליף אותה, אני סובל בשבילה, אני נכנס לבית אבות. כן, ברור שזה היה בית חולים פסיכיאטרי. הגעתי לשם, ולא ידעתי את זה עדיין. וישן לידי במיטה, זאת אומרת, היה איזה רופא עם משקפיים, ואז היה לי תיאוריה מישהו עם משקפיים. זה אנשים שהם יודעים את הסוף, הם לא יודעים את האמת. שהם צריכים להוריד את המשקפיים, ואז אני אסתכל להם בעיניים, ואני אציל אותם. וכן, ואז זה לא עשה כלום, לא הוריד את המשקפיים. חשבתי, הוא חלק מהאנשים שלא מבינים, לא מבינים את האמת. הסתכלתי על כיסא כמו זה, כמו שיש לכם פה. אמרתי לעצמי, אם אני אסתכל על זה מספיק, אני אזכור את החוויה. הייתה לי הרגישה שאני אשכח את הכל, אני צריך לזכור. בהורים שלי, אני צריך לזכור מי הם. חשבתי שעלה לי בראש את המילה רע, היה לי מצרי, והם בעצם החברים שלי שהם פה לגלגולים איתי. ואז פשוט נרדמתי, לידי היה במקרה בחור גדול כזה, שמן. חשבתי שזה סייבה, ועכשיו אני והוא ביחד עוד פעם, עכשיו אנחנו נציג את העולם. ירד גשם, חשבתי שאני בטבע של נוח,
זהו זה, העולם משתנה, עכשיו הכל יהיה טוב, אני אקום בעולם חדש לגמרי. קמתי בבוקר, כל האושר נעלם, חרדה, פאניקה, אמרתי, איפה אני בכלל? תוציא אותי מפה. אני לא יודע אם זה בגלל שהרגשתי את המקום, הרגשתי את האנשים שם, כי אני מאוד רגיש, לא ידעתי מה זה. פשוט פאניקה, הדבר היחידי שהציל אותי זה מנגינה שהיה שם פה אחד האורגנים, שפשוט נתן לי איזושהי הרגשה, עוד מעט אתה מגיע לגן עדן, עוד מעט, גם בגן עדן יש שם בתי חולים שטפלים בנשמות שהרגע הגיעו. הסתכלתי על מגזין אופנה, חשבתי לעצמי שאני צריך לבחור את האישה שלי, את הבחורה שלי, ככה זה עובד בעולם מושלמות. אבל לא קרה כלום, הייתה מישהי שקוראים לה גאולה. חשבתי לעצמי, הנה, היא תציל אותי, ואז זה בחור, סתם היה לו סרטן, חשבתי שזה ישו שבא להציל אותי. ככה ממש הייתי מוסף לגמרי, ואז התחילו כנראה לתת לי את הכדורים, התחלתי להיות ממש עייף. העניין הוא בעצם עוד לא, הכדורים לא היו אמורים להשפיע בכלל, אומרים שזה לוקח שבועיים, אבל כבר יום אחרי זה פתאום חזרתי לעצמי, הייתי פשוט שמח, והבנתי שהשתגעתי ואני הבנתי איפה אני נמצא, הראו לי איזה ציור שציירתי, ראיתי נראה פסיכוטית לגמרי, וואו, הבנתי שהייתי ממש משוגע. זה היה לי ברור, זה לא שהייתי באיזה פנטזיה שאני עדיין מתאבד ועדיין כל הדברים האלה. פשוט יצאתי מזה, והבנתי שזה פשוט בגלל שאכלתי, פשוט חזרתי לאכול, נתתי שם אוכל. והכדורים עושים המון תיאבון. אכלתי בכמות, לא אכפת לי אפילו קציצות, בשר לא אכפת לי, הייתי כל כך רעב וכבר במוד כזה, הרגע שריפו אותי, ואין יותר חטאים, אין יותר רוע, אני לא צריך להיות כל ה-OCD הזה. היום הזה המיוחד, זה מה שהרגע שריפו אותי, העושר הזה, האהבה הזאת. מה שיצא שהרגע שלקחו את זה ממני, פשוט החליטו לבטל את זה, כי השמחה שהייתה לי עדיין מאותו יום, עם הזמן עם הכדורים זה כמו לבנה, הרגשתי על הראש לבנה, כבדות, עייפות, דיכאון, הרגשתי ככה, ממש ככה, כל השמחת חיים, כל האופטימיות. היה אפילו פסיכולוג שצחק, אמרתי לו, לקח שבועיים הכדורים להפוך אותי מאופטימי לפסימי. זה עד כדי כך חזק הכדורים האלה. האנשים שאמרו כמו זומבים ממש מדוכאים, אני הרגשתי אותם, זה היה שיא הדיכאון, ואני חשבתי, אני אהיה שם ולך הביתה, וזהו, זה עוד כמה ימים. והיה איזה פסיכיאטר שדיברתי איתו, פתאום החליטו, טוב, החלטנו להשאיר אותך במחלקה הפתוחה. אוקיי, אני יודע כמה זמן עד יש לי. החליטו לשים אותי במחלקה הפתוחה, שזה אומר שאני עדיין יכול ללכת הביתה כל כמה זמן. ואז התחלתי לי באמת להבין שאכלתי אותם. שהכדורים האלה, הם יכריחו אותי להחזיק אותם. זאת אומרת, הייתי שם ברצוני החופשי מבחינתם. זה לא היה שפשוט בכפייה. אני חתמתי, והייתי יכול לצאת מתי שאני רוצה. וכל פעם שאמרתי להם, אני רוצה לצאת, הכדורים לא בשבילי. אמרו, לא, אתה חלש, אל תסתכן, לא כדאי לך, לא כדאי לך. אז נשארתי, ולאט לאט הדיכאון השתלט. ממש התחלתי להשמין, הייתי לפני זה 45 קילו, הגעתי ל-70 קילו. רק תראו לכם, איזה כבדות, פתאום אני אוכל כל מיני דברים. אמרתי לעצמי, חשבתי שזה האוכל עושה אותי עייף. עד שהבנתי, זה הכדורים האלה באמת משפיעים, הכדור הקטן, זה עושה משהו. וזה לא יעזור מה ששכנעתי את אמרתי, זה האוכל, כשלא אכלתי, לא, ליתר ביטחון. אבל הייתי מדוכא, לא הייתי עצמי. קמתי כל כך עייף בבוקר, והייתי צריך עוד ללכת שם לשיקום. והסתכלו עליי כאילו אני טמבל כזה, שאמרתי להם שיש לי אתר באינטרנט, אז הייתי כותב באנגלית, הם התפלאו, כאילו, וואו, יש לך אתר, כאילו יש לך שכל, לא יודע מה שאתה. והם לא הבינו שיש בן אדם שם אמיתי. הם רואים זה כמו בן אדם מסומן, זה לא אותו בן אדם שחי על כדורי שינה. והיום שעבדתי עם נפגעי נפש, אני באמת מבין אותם. זה פשוט הכדורים האלה, זה הדבר שהורס אותם, לא המחלה. המחלה יכולה לגרום להם לעשות דברים משוגעים, אבל יש לזה סיבה למחלות האלה. אם רציתי להכיר את הגיהנום האנושי, זה היה הגיהנום האנושי. ממש הבנתי מה זה שיא התחתית, הסיבות שאז הייתי בדיוק, זה כלום לעומת עכשיו. הלכתי פעם לשיקום, משהו פעילות שיקומית, ואמרתי, שאלתי מישהי, כמה זמן אני צריך לקחת את הכדורים האלה, כי אני לא, זה נורא בשבילי. אז היא אמרה לי, גיל, כנראה אתה צריך לקחת אותם בכל החיים. מה? זה לא שווה לחיות, זה פשוט גיהנום. אבל הבטחתי לעצמי, אחרי הקטע ההוויה, שאני אף לא נעשה יותר. אז לא ידעתי איך אני יוצא, כמו קיוויתי, אולי משהו יקרה לי, אני אגיע לעולם הבא, אולי משהו יקרה לי. ממש הייתי הולך למכון כושר כדי לנסות להוציא את עצמי, הייתי כבד, זה כמו
משקולת של 5 קילו, היה יכול להיות כמו 20 קילו. פשוט לא הבנתי, אני לא מתקדם, זה עייף כל כך. ואז אמרו לי שם בבית חולים, היא לא הייתה צריכה להגיד לך, היא בכלל לא מכירה את הסיפור שלך, היא לא הייתה צריכה, וזה הרגיע אותי. ולמדתי הם מבחינתן יכולים להשאיר אותי לנצח, אמרו לי, לא שווה לך להשלים בגרויות, לא שווה לך לעשות שום דבר, לא כדאי לך, אולי אתה תידרדר, אולי אתה לא תהיה מספיק טוב. ובסופו של דבר יום אחד אמרתי לעצמי, די, מספיק, אני מחליט מתי אני יוצא. באתי למנהל המחלקה, אמרתי לו, אני רוצה לצאת, הוא אמר, כן, גיל, אבל אתה יודע, אתה כל הזמן משנה את דעתך, כאילו זה דבר, כאילו אסור לי לשנות את דעתי. לא כדאי לך, אתה יודע, שכנע אותי. ואז הם הציעו לי, אולי תתחיל לעבוד בגן ילדים, כדי לחזק אותך. ואני במקביל החלטתי, אני אמצא עבודה לבד, אני לא צריך אותם עבודה בהתנדבות, אני רוצה לעבוד. מצאתי, היה לי רעיון עבודה בגן ילדים. עכשיו, כל כך הפחיד אותי שאני לא מסוגל, שפשוט הרסתי את הרעיון הזה, הרגשתי שלא הייתי אצלי, כאילו, אמרתי להם, חשבתי שאני לא מספיק מוכן. אחר כך חזרתי הביתה, הלכתי לעבודה שהם הציעו לי, עבודה נוראה, באיזה גן ילדים קטנים, גננות נוראיות. הרגשתי איזה טעות עשיתי, הייתי צריך להקשיב לעצמי, למה הקשבתי להם בכלל? ואז הבנתי שהמקום הזה לא עושה לי טוב. הם רק מקטינים אותי, החלטתי לעזוב, והיא כעסה לי עוד, אתה חרבשת לי את אל תחרבש את זה, כאילו אני חייב ממש, כאילו אני עובד בשבילה, שהיא הייתה לי איך הם חושבים עליה. הם היו כמו, הפרצוף שלי כל כך קשוח, שאני נואשתי לחיוך, אמרו, אתה אוהב חיוכים, אתה אוהב חיוכים. כאילו אני איזה טמבל כזה, שהחלטתי לעזוב, ככה במפתיע, בלי שום מסיבת הפתעה, בלי שום דבר, צריך ללכת משם. אני לא אשכח מישהי בבית חולים, היא אמרה לי, גיל, אתה נורמלי לגמרי, למה אתה פה בכלל? אז היה לי מחויבות, אני צריך להיות שם לעזור לאחרים, נראה שאני צריך לעזור. והיה אפילו מישהו אחד בכל הבית חולים שבא לשם, סתם לעשות איזשהו מחקר, ראיין אותי. הוא היחידי שהסתייחס אליי רגיל, ואיתו הייתי רגיל. הרגע שכאילו אני מתאים את עצמי לציפיות של מי שאני מדבר איתו. והוא אמר לי, גיל, אתה בכלל לא נראה לי לא בסדר, אתה ממש בסדר, תצא מפה. והוא בא אחרי איזה חודש עוד פעם לראיין. אני בינתיים הייתי גר בבית, כי רק באתי לשיקום בשלב הזה. ועוד פעם אמר לי, מה, אתה עדיין פה בכלל? ופתאום הבנתי, אני צריך לצאת מפה, הגיע הזמן, ואז יצאתי. החלטתי שאני הולך משלי, ההורים שלי מצאו לי איזה פסיכיאטר. מישהו משוגע על הראש, ממש לא ראיתי כזה דבר, היה אומר דברים נוראים, פסיכיאטר שהופך אותו לפסיכולוג, לוקח כאילו 600 שקל. מה ששיחד אותי שהוא אמר, אני אוריד לך את הכדורים, אני תדע, אני אוריד לך את הכדורים. כאילו זה היה כמו מוכר לסמים, רק הפוך, אני לא רוצה את הסמים. אני זוכר שבלילות, ברגע שהיה צריך לקחת את הכדור, אני הרגשתי, עכשיו אני הורס לעצמי את השמחה, כי לקראת הערב, ההשפעה של הכדור התחילה להתפוגג. והתחלתי להרגיש טוב, חזק, ואז לקחתי את הכדור, הרגשתי זהו, זה העייפות, קם בבוקר, על הפנים, כל הזמן ריסטארט. החלטתי, אני עוזב את הפסיכיאטר המשוגע, אני מוצא מישהו בשלי, מצאתי פסיכולוג נחמד, מה שאמר לכם. הוא לא עשה טוב, לא עשה רע, אבל פשוט, הוא אפילו אמר, זה שדרכת לדרום אפריקה, זה יפה, זה הישג, הוא הראשון שפתאום גרם לי להבין שזה בסך הכל אז. נכון שהייתי מעופף, אבל זה לא שעשיתי משהו מפסיכולוג, פשוט אני האמנתי בדברים, כמו בית מאמין, עשיתי את זה. החלטתי להבין שאני בסדר כמו שאני, ואמרתי לו, אני מחליט על דעת עצמי, אני אפחית את הכדורים, בכוונה אני אומר לך, ואני רוצה שנעשה את זה ביחד. ועשיתי את זה, ויום אחד הלכתי לסדנה של שחזור ביטולים, פגשתי שם מישהי נחמדה וסוציאלית, שהרגשתי שאליה אני מתחבר, היא גם רוחנית, ועושה שחזורים לא לקחו בכלל, לא הסגר של דבר, הפכנו לחברים, היא עזרה לי מאוד. בינתיים אני כבר הפסקתי עם הכדורים. עכשיו, הנזקים של להפסיק עם הכדורים זה חרדות. כל בוקר היה לי חרדות נוראיות, הרגשתי, אני במצב הרבה יותר גרוע ממה שהייתי לפני הכדורים. לפחות דיכאון לא היה לי יותר ולא היה לי תפסות. הרגשתי שאני עצמי, גם יש לי את החרדות, ולא ידעתי מה לעשות, איך אני חי עם החרדות האלה. כל בוקר חרדות, הרגשתי שאני עושה טעות. זה השלב שאמא שלי מאוד עזרה, הייתי בא למדבר, עשיתי טעות, אני נענשתי, בגלל מה שעשיתי לחבר או שזה, אני נענשתי, לא הייתי צריך לעזוב את התיכון, לא הייתי צריך לעזוב את זה, בגלל זה כל זה קרה לי. אבל עם הזמן אני התחזקתי, החלטתי שאני מצאתי עבודה בחנות חיות, שמאוד מאוד אהבתי ואהבו אותי, 3 שנים הייתי שם, במקביל גם לפני הסיפור גם עם החנות חיות, אני פשוט התנדבתי, ידעתי עצמי בגני ילדים, בבתי ספר, התחלתי לעזור לאנשים,
זה הוביל לעבודה בתור חונך. התחלתי להתחזק, גם למדתי רפלקסולוגיה, השלמתי בגרויות גם, כל מה שאמרו לי שאני לא יכול, בלי בעיה ציונים מאוד גבוהים. ושיקמתי את עצמי, בינתיים הכרתי מישהי שגם היה לה בעיות כמו שלי דומות, שמאוד, בהתחלה לא רציתי אותה, וכך הרגשתי שאני איתה אני לא מאושר, שפשוט עושה אותי עצוב, סופגת, היא הייתה במצב לא טוב בעצמה. אבל אמרתי לעצמי, היא אוהבת אותי, היא הכי נאמנה בעולם, היא אף פעם לא תעזוב אותי. אז נשארתי איתה, ביחד הייתה מדירה בהרצליה, אחר כך החלטתי שאני רוצה ללמוד עבודה סוציאלית, כמו זאת שעברה לי. החלטתי ללמוד בתל חי, שם למדתי שאני לא אוהב את זה, אני טיפוס שתמיד למד לבד, יש בזבוז של זמן, צריך לעשות מבחנים שאני לא מאמין בהם, מצאתי את המושג פרוציזם, שזה מה שזה היה לי חלום לעשות מבט שאדם שרופא באחד להגיד אני עוזב, להראות להם את התחת, להגיד שלום, טוב, לא להתקום. והחלטתי אני הפעם אשאר עד הסוף, עשיתי את כל העבודות, ציונים גבוהים, הייתי יכול ללמוד יומיים לפני, זה הספיק לי, לא הייתי צריך שום דבר. מה שלמדתי שם זה האנשים, איך להסתדר עם האנשים, כל הסדנאות הקבוצות, גם מאוד בכפר גלעדי. וזהו הכל היה טוב, וגם נגמר התואר, פתאום הבועה מתנפצת. אני בדיוק איפה שהייתי לפני 3 שנים, מה בעצם עשיתי, מה זה נתן לי, לא כלים, לא ידע, אפילו המצאתי מושג, מה זה עובד סוציאלי, מה זה עוס, זה עובד וסובל. זה המשמעות. העבודה שאני לא רוצה, עברנו ליישוב שלה, שהיא גרה. מדהים שהיא הכירה את הבחורה הזאת שהתאהבתי בה, הכל מחובר זה מדהים. זה היה גם במקרה בהתנסות, יצא לי להכיר צד שלם של מדינה הימני. זה באמת מדהים, אני למדתי להכיר את הערבים, את המתנחלים, את הדתיים, אנשים מקסימים. ושם לא מצאתי עבודה בתור עובד סוציאלי, אז הגעתי למסקנה שלא רוצים אותי, לא צריך, אני אמצא לבד עבודה בתור חונך, אני אעבוד אחד על אחד. זה התחיל עם עבודה עם זקן עם אלצהיימר. הבת שלו היא זאתי שלקחה אותי לעבודה, אישה מקסימה, היא אמרה לי אחר כך כבר בטלפון, ידעתי שאתה הכי מתאים בתפקיד. ממש התאהבתי בה, ובאבא שלה היה מקסים, אמרתי חונך, זה העבודה שלי. תוך פחות מחודש היה לי כבר 4 עבודות, עם נפגעים בהקים, עם אנשים פיגור, עם נפגעי נפש באוסף ועם ילד בפנימיה. את כל העבודות האלה עשיתי עבודות מאוד שואבות, אבל עשיתי את זה כל היום, הייתי בנסיעות מהבוקר עד ערב, מההתנחלות, לנסוע עד ירושלים, ולחזור, ממש הייתי נסיע בבוקר, חוזר בערב. וזהו, התחלתי ממש להרגיש את הייאוש, אבל החזקתי מעמד, הבטות שלי התחלתי, כבר מאז הספקנו להתחתן כבר, הרגשתי גם שאני חייב לידי, שהייתה שם רוח בשבילי, ובאמת אהבתי אותה, התחלתי לאהוב אותה מאוד ללא תנאי, למרות שלא הייתי הכי מאושר בעולם, הרגשתי שזה הכי טוב שיש, ובאמת התחלתי להיות מסופק כמו שיש לי. ואז יום אחד, פתאום אחרי כמעט שנה שעבדתי בעבודות הקשות האלה בשביל הבת שלי העתידית, שאמרה רציתי שתהיה לי, בשביל העתיד שלי, פתאום היא אומרת, הבת העתידית, לא נולדה, כי אני לא יודעת על משהו. פתאום היא אומרת לי, גיל, אני חושבת שאנחנו צריכים להיפרד. ככה פתאום, מי שהכי שמחתי לה ונשארתי אותה בגלל שהיא הבטיחה שהיא תישאר תמיד. זה היה אלם, בדיוק הייתי אמור לנסוע עם אחות שלי לבקר את אח שלי בניו יורק. אז ישר לפני החופשה, כל החופשה נהרסה, כל מה חשבתי איך אני יכול לתקן את זה, איך אני יכול לתקן את זה. חזרתי הביתה, ואז היא נסעה לחודש עם המשפחה שלה. אמרתי, אני הבן אדם הרבה יותר טוב, ואז עברתי את המשבר של החיים שלי. מה שאז המשבר עם הגורי, זה כלום לעומת הסבל שעברתי אחרי הפרידה ממנה, אחרי שהיא אמרה את זה. ואז פתאום צפו לי הבחורה הראשונה שתאהבתי לה, שבעצם פגעה בי שככה היא לא עברתי והייתה מישהו אחר. ואז הבנתי, לא ריפאתי את זה. מה שהכדורים עשו, הם קבעו אותי, הם מחקו אותי, והם לא נתנו לי להתגבר עם הכאב. אף אחד לא דיבר איתי אפילו מה גרם למשבר. אולי זה אהבה נבזית, אולי זה גורי, אולי זה שלא אכלת כלום. יש לך בעיה, תיקח כדורים. פתאום הבנתי כל הבעיות שלנו בזוגיות, כל זה שלא הערכתי אותה מספיק, הכל בגלל שלא נתנו לי לעבוד את השיעורים שלי כמו שצריך. ורק עכשיו זה יוצא איתי עמוק, כי עברו כבר איזה כמעט 6 שנים. 6 שנים בזבזו. ורק אז כאילו הרגשתי שאני חוזר למי שהייתי פעם לפני כל הסיפור עם הבית חולים. לא הבנתי את התרמית כזה. וגם היה לי חוויות עוד פעם, כאילו מיסטיות כאלה, וואו, הכל מחובר, היה לי יום אחד כזה, בדיוק כמו פעם שעברה, רק הפעם ידעתי שזה מחשבות, לא נפלתי בפח.
וזה נגמר, כמו שזה התחיל, זה היי כזה, שלא סחף אותי הפעם, פעם לא האמנתי לזה, ממש כמו לשלוט את התבונה, ידעתי להחליט. זאת אומרת, זה המשימה שלנו להחליט, לא כדורים, לא שמוחקים אותנו, ואז... וזה עבר, בסוף הבנו שזה אבוד, התגרשנו, הייתי מאוד מדוכא, אבל החלטתי לקחת את עצמי בידיים, להחזיר את עצמי, החלטתי, אם היא לא אחת, אני אמצא את האחת, ואז מישהי שחשבתי שהיא אחת שפגשתי בעבודה לפני שהכרתי אותה. אמרתי, איפה אני חייב למצוא אותה? אני אמצא אותה. היה כל מיני צירופי מקרים, אותו שם כמו שלה, כתבה בעיתון, אפילו חיפשתי אותה, ואפילו ברדיו, עשיתי תוכנית, ציפו אותי לעיתון המקומי, לא מצאתי אותה, וטוב מאוד מצאתי אותה. בינתיים עבר עליה המון דברים, הגעתי לחווה אקולוגית והתחלתי לעבוד שם, וזה ממש עזר לי חיבור לטבע, עבודה ממש... הכאב הפיזי עזר לי לדבר על הכאב הנפשי. הייתי שם כמה זמן, שלא הייתי יכול יותר עבודה קשה. אחרי זה הסתובבתי בארץ בכל מיני מקומות, הגעתי אפילו לכלי, לשמור על כלבים בבקתה, והיה שם כל כך הרבה ספרים, פתאום הבנתי, להיות סופר זה לא כזה עדיף לחיות את החיים, לכתוב, אנשים צריכים לחיות את החיים, לא לקרוא ספרים כל הזמן. אני רציתי נורא לכתוב ספר. ואז הגעתי משם בכל מיני מקומות אחרים, באיזשהו כפר בדרום שחשבתי להתנדב שם, שגם מסתבר שהוא מורכב. וככה עוד דבר, הצלחתי להיחלץ. פעם אני לא נשאר בעבודות שאני סובל בהן, אני רוצה לחיות, אני רוצה להרגיש טוב עם עצמי, אני צריך להיות נאמן עם הנשמה שאני לא חוזר לאותן טעויות. התחלתי אפילו לעבוד באיזה בית ספר ברמת גן, רק בגילי, כי האיש שהתאהבתי בה ליום לשנייה, אמרה לי שהיא גרה שם פעם, לפני 7 שנים. עדיין היה לי את הספיחה למצוא את האחת. אבל הצלחתי להגיד לא לעבודות, למדתי להגיד לא, אני לא נכנס יותר לדברים שאני... אם אני רוצה למות, סימן שזה לא טוב לי. זו הסיבה שבילדות היה לי רע, ולמדתי שזה לא הבעיה אצלי, והבעיה היא שאני עושה מה שאומרים לי, מה שרוצים שאני אעשה, ולא נאמן לעצמי, לאושר שלי. ופשוט החלטתי לגור ליד ההורים שלי בנתניה, הבנתי שאיפה שאני נמצא זה הבית. מצאתי עוד פעם עבודה במועדונית עם ילדים, והייתי חונה שנפגעי נפש אתיופים. גרתי בשכונה אתיופית, מה ששכונה, הכל אתיופי. והיה נורא קשה, ויום אחד החלטתי זה מספיק, הבנתי את החיים הרגילים. זה עוד פעם היה לי את המחשבה הבדלנית הזאת, מה אני עושה מהחיים שכמעט הגעתי בכלל. והחלטתי זהו ב8/8, זה... נמאס לי, עבר לי לילה מאוד קשה. אני קם בבוקר, יצאתי כבר מהמצב רוח הזה, ואני רואה פתאום הודעה. וכאילו שאלוהים כבר ידע מראש שיהיה לי את הרגע הזה, והוא שלח אליי את הבן אדם המתאים, מי זאת? ענת הבצוק שלי, שבדיוק מצא אותי באיזה מאמר שכתבתי על מציאת הנשמה התאומה, אהבת התגובה שלי. רצה להתפגש, היא גרה ממש ליד בן יהודה, כבר באותו יום, היום אחרי זה. כן, זה היה בעצם אותו יום נפגשנו. לא היה אהבה מבט ראשון, אבל התחיל משהו. ואז עם הזמן, באמת האהבה שלנו יותר ויותר גדלה, חברות, עברנו לגור ביחד, החלטנו שאנחנו מודדים מחברות אקולוגיות, הגענו לחווה מקסימה של מרוכז, באילניה. ממש גם חוויה מאוד טובה, היינו שכנה מאוד נחמדה. עדיין היה לנו הרבה קשיים, פרידות, חזרות, ויום אחד מגלים ענת בהיריון, במפתיע, אבל תמיד, הייתה לנו הרגשה שזה יקרה, ורצינו את זה אפילו, זו הסיבה שלא גזרנו את המדע. וזה, ואז אומר, עוד פעם צריך לחזור לחיים רגילים, עוד פעם צריך לעשות את זה, אבל הפעם ברגע שהפעם אני רוצה לעשות, סוף סוף אני, זאת אומרת, אי אפשר לברוח מהסבל של החיים כמו שבודה רוצה, לכל הגורים רוצים, אבל אם אוהבים, אם יש אהבה, זה נותן כוח, זאת אומרת, זה הדבר בחיים שמחזיק אותנו, לא רוחניות ולא כל הדברים האלה שמענו בהם, זה פשוט אהבה, שיש אכפתיות למישהו אחר. אז חזרנו לבן יהודה, ממש קיוויתי שאני אמצא עבודה בדיוק לפני הרצאה, בדיוק מצאתי עבודה, זה בדיוק התחילה אתמול, ממש, עבודה בתור מחשבי, כן, וילדים, זאת אומרת, החברה המקסימה, וילדים מקסימים, עוד פעם, הכל בדיוק בזמן הנכון, כמו שאמנתי, אמרתי לא לכל כך הרבה מקומות עבודה, כי ידעתי אני חייב להיות נאמן לנשמה שלי, אין דרך אחרת. וזה מה שאני אומר, חיים טובים שאוהבים, וזהו, עושים את זה, צריך להאמין בעצמנו, וצריך... גם ההרצאה הזאת, שאמרתי לא על איזושהי עבודה, והבנתי, אני חייב, למה אני פה כבר, למה אני מחכה? אני, בשביל הבת שלי, שהולכת להיוולד, כנראה נקרא לאריאל, לא במקרה,
אדמה קטנה עוד פעם. אז החלטתי שאין דרך להתפרנס בעולם הזה לתוך שכיר לנצח, אני צריך להיות עצמאי, להאמין בחלומות שלי, החלטתי לעשות את ההרצאה הזאת, והנה עשיתי את זה, וגם עשיתי את הסרטון הזה, כי רציתי שזה יגיע לכל העולם, שיהיה הזדמנות לכולם לראות ולשמוע וללמוד. היה בטוח, יש עוד המון דברים בחיים שלי שעברתי שלא הגעתי להגיע, לא הספקתי לדבר, אבל אני מקווה שזה עזר למישהו, ואני בטוח שזה עזר למישהו, כי כולנו מחוברים ואלוהים כולנו, כל דבר שאנחנו עושים, עזר למישהו אחר. וזהו, זה ההרצאה. עכשיו תודה. שאני קונה נבל, למה לא נגשים את החלום? היה בראש פינה חנות שירת העץ של איצקוביץ'. קניתי את הנבל מתנה למולדת שלי, לימדתי את עצמי. זה הכי מדהים שבאתי אחר כך שעברתי לירושלים. הלכתי לחנות לקנות איזה משהו שאני צריך טיונר. מי אני רואה על הקיר? תמונה של הר. זה מדהים, איך שהחיים מחברים אותנו. צירופי מקרים צריך להקשיב להם כאן. וגם את הצלם המקסים הזה, גם תומר גורים לו, תומר ארבל, גם אותו הלך, ממש לפני כמה ימים חיפשתי צלם, בגלל נהג חדש שנסע כל כך לאט, אמרתי לעצמי, אין לי סבלנות, אני נוסע סתם בכפר נטר, הגעתי איכשהו לבית יהושע, פרסומת צלם, ישר הגעתי אליו. וזה מה שמדהים, אוקיי, יש לי 15 דקות. מדהים שכולנו מחוברים והכל בסוף קורה כמו שצריך לקרות. גם המקום הזה עצמו, בית דניאל, כשהייתי ילד, הייתה ילדה שהייתי מאוהב בה שקראו לה דניאל. כל פעם שהייתי נוסע לסבתא שלי, מורה שלי, בית דניאל, אז חשבתי באהבה לאמור, דניאל. יום אחד פגשתי אותה, אמרתי לה, דניאל, אני אוהב אותה רק שתדעי, הייתי חייב להוציא את זה. וגם הבחורה הזאת שסיפרתי לכם, שאני וענת הלכנו לגניקולוגית, הייתה שם כתבה, בחורה, אותו שם כמו של הבחורה, אותו גיל, אותו מקום מגורים שאמרה שהייתה דתייה והפכה להיות חילוניה, הייתי בטוח שזאת היא. ואז נורא התאהבתי ואמרתי לעצמי, בעצם אני לא צריך אותה יותר, זהו, נגמר. החלטתי לא לכתוב לה, לא שום דבר, אבל כשהגענו חזרה לקרבן בחווה, אמרתי לעצמי, אני חייב לכתוב לה בכל זאת, אמרתי לה את כל מה שרציתי להגיד, תדעי שאהבתי אותך ככה וככה וככה. זה ברור שזה סיפח אותי, זה היה קצת ריב, אבל הרגשתי שזה לא אכפת לי בכלל מה התגובה שלהם, זאת היא או לא, אני אפילו לא יודע אם היא אמרה את האמת, כי אמרה שזה כנראה לא היא עבדה באותו מקום שאני עבדתי, מה הסיכויים שזה לא היא. אבל הבנתי שזה לא משנה, אני הייתי צריך לעשות את זה, צריך להגיד לה שאני אוהב אותה, זה מה שחשוב, לאהוב. זה בכלל לא משנה איך זה מתקבל או לא, והבנתי מי שאנחנו נמצאים איתו, איפה שאנחנו נמצאים, ומה שאנחנו עושים זה הדבר הכי טוב שיכול להיות. זה המסר הכי חשוב שלי. פשוט לעשות מה שאנחנו אוהבים, ולאהוב כל דבר שאנחנו עושים בכל מקרה, ולהיות השראה לאחרים. עכשיו, מה שאני הולך לנגן, זה מנגינות שאני לימדתי את עצמי. וזאת המנגינה שיצאה בסוף כל הפעמים שבאתי אליו וניגנתי. כן? כן? אוקיי.
מפשט את הפכים. זה גם משהו חשוב, בגלל זה קוראים להרצאה הזאת האומץ להיות עצמי, שזה לא משנה אם אני מתרגש או לא, אם אני לא מושלם, זה בכלל לא משנה. אם אני, כמה שאני יותר ארשה לעצמי לא להיות מושלם ולהיות משוגע ולעשות מה שאני רוצה באמת, זה ייתן לכולם את החופש לעשות את זה ולהיות מישורים. אני יכול לטעות, לעשות להיות, ממש לא משנה. החיים זה בדיוק כמו נבל, אם אנחנו לא מכוונים אותו כמו שצריך, זה לא יישמע הרמוני. ואם אנחנו, ככל שנתאמן יותר על האופי שלנו ועל התכונות שלנו, מה שזה לא יהיה, אנחנו גם נשמע יותר טוב. בהתחלה אנחנו מפקששים המון פעמים, אבל בסוף זה יצא מושלם, זה מובטח. עכשיו, אולי אני נגן עוד את השיר ההוא עוד פעם, וזה עובד. אתם יודעים מה אני אסיים כאן מהפרק. כל הכבוד לכם. טוב, אז ערב טוב. אז שמי דני. הייתה לנו חברה משותפת באהבה הסגרת שהייתה ססמת צחוק. שהמטרה היא פשוט להשתחרר ולצחוק בסוף הערב כמו מטורפים בלי לסמן. ואני כאילו רואה את החברים שלך ורואה את ההורים שעשו עבודה נהדרת וכמובן במדע ואשתך, ואני אומרת, לא, אין לך שום מעצורים שעוצרים אותך לצחוק, לא קודם. כתבת כמו בפייסבוק בזמנו, ואני זוכרת שעקבתי ולא מניתי לך בזה. ואני אומרת, יש המון גילאים בגיל. זאת אומרת, יש גיל ושמחה וחם. ויש גיל שהוא נורא, זאת אומרת, נורא יפה, נורא מגוון. זאת אומרת, השאלה, אתה מגיע במצב רוח מאוד לא טוב. אז כאילו, איך אתה מצליח להניע את עצמך מבחינת מוטיבציה לעשות את השיעור בצורה הכי טובה? אז זה פשוט, זה כמו יעלום שלוחצים עליו כל כך הרבה עד שכבר אין ברירה, כי פשוט הבנתי, אני לא יכול להיות אחרת. אני חיים, כשאני לבד בבית, אני הכי מאושר, אני באמת אהבה, שאולי גם הכי, גם הנפילות הכי. העניין הוא שזה נכון, יש לי שני צדדים, הצד שמאוד אוהב אנשים, אבל הצד שלא אוהב אותם, כי אני מרגיש שאני לא יכול להיות עצמי. כי עצמי, בעיני החברה זה לא, אני מוזר, אני יכול לאהוב אנשים, לפגוש מישהו ברחוב שואל אותי מה שעה, אני עוד אומר לו תודה, זאת אומרת, אני אוהב אנשים מאוד לפעמים, אבל אני גם שונא אותם כי אני מאוכזב, כי אני מרגיש שאני, מאז שהייתי ילד הרגשתי שאני מתגעגע הביתה, אני ממש הרגשתי שאני לא מפה. והרגשתי שכולנו משם, שכולנו בגנטי, כולנו שייכים לשם, שאנחנו אמורים לחזור, כולנו משפחה, כולנו אוהבים, וזה מה שמחזיק אותי היום, זה האמונה שלי בעצם. זה מין אמונה כזאת, וכל האנשים שחוו חוויית מוות הגיעו לעולם הבא, שאני סומך עליהם, אם הם אומרים שאלוהים הוא אהבה, ואם הם אומרים שכולנו בסוף אוהבים אחד השני וחוזרים להיות ביחד, אז זה מאוד משמעותי מה שאני עושה. ואין סיבה, אם אני לא יכול לכעוס על מישהו, כי תמיד איכשהו הוא יגיע אליי איכשהו. אני לא יכול לשמור, אני יכול לכעוס על מישהו, אבל בסוף אני ארצה לתקן את זה. זה מאוד חשוב לי, וגם ההרצאה הזאת, הייתי כל כך, לא יודעת מה עבר עליי בשבועיים האלה, איזה דברים עברו עליי,
אבל הייתי חייב לעשות את זה, כי הרגשתי שזה למען אחרים, הרגשתי, זה משהו דוחף אותי. פשוט למדתי להקשיב לאלוהים, יש לי היום הקול של, יש את הקול הרי שהקשבתי לה, זה הרסני ויש את הקול הטוב. פשוט למדתי שאין לי ברירה להקשיב לקול של אלוהים הזה, שהוא לא פסיכוז משהו כזה, זה פשוט אני, זה קול פנימי, כי אלוהים זה אנחנו, זה לא איזה דמות, זה לא מישהו שמדבר, זה תחושה, זה... מה? אני מאוד מאמין באלוהים. זה יפה שזה יצא בבית כנסת, לא עשיתי בר מצווה, אז הנה הזדמנות שלי להיות גבר. עכשיו אני גבר, זהו זה, עכשיו גדלתי. לקח לי 20 שנה. תודה. אחרי כל הדרך שעברת לי, כל החוויות שסיפרת יש משהו שאם היית פוגש את אני הקטן, את הגיל הצעיר, את גיל הילד, עם הקשיים שלי, יש משהו קטן וממוקד שאתה מרגיש שאתה יכול להגיד לו שאולי יהיה עבודה, ואם כן, אז אולי מי שיראה את ההרצאה באינטרנט, אז יש ילדים או צעירים שעובדים דברים דברים, אז מה אתה יכול להגיד להם שזו אותה שאלה? זה מה שמדהים. כל החיים שלי חשבתי, אם רק היו תדעים יותר היו דמיינים, רק הייתי כל מה שהייתי צריך, אז הייתי חייב. אבל לא מזמן דיברתי עם ענת על זה, והבנתי שהיום לא הייתי משנה את זה, כי אני לא הייתי מי שאני היום, אם לא הייתי עוברת, הייתי סתם בן אדם נורמלי כמו כולם שאני לא אוהב את האנשים האלה, אני אוהב אנשים מיוחדים. אני רוצה שאנשים יחוו כל מיני סבל ודברים, כי אני יודע שזה טוב היום. אז בעצם אני יודע שאם הייתי בא ונותן לו חיבוק, זה לא היה משנה הרבה, ואולי אפילו הייתי... אני זוכר מקרה אחד בילדות שלי, שמישהו בחנות נעליים היה נחמד עליו וסיפר לי בדיחה, ואני זכרתי את זה כל כך, שאני עבדתי בחנות חיות, אז הייתי נחמד לכל הילדים ולכולם, כי ידעתי כמה זה משמעותי שתזכרו את זה. אז באמת היום אני יודע שזה בלתי נמנע, זה חלק מהתוכנית, הייתי חייב לעבור את זה, וגם ההרצאה, בכוונה אני דמיינתי משהו מסוים, אבל האמת היא לא, אני דמיינתי בדיוק שזה בדיוק לכמות האנשים שדמיינתי, ובדיוק מה שרציתי שיקרה, וזה מדהים, כי זה המטרה של החיים בעצם. אין לי מה להגיד, האמת היא, לפעמים כאילו שאני תופס מה המטרה של החיים, נגמר להם מילים, אני פשוט מבין אז מה שאני שומע נמס. זה עבר מבפנים, אין מה לעשות. אז הכל בסדר והכל טוב? כן, הכל לטובה, באמת רציתי לדבר על זה והזכרתי. שזה הכל מדהים, כמה שזה לטובה, כל הדברים האלה שעברתי, שזה גורם לי אפילו אם רואים כתבה בעיתון מישהו מת, משהו קרה, לפעמים אני אפילו שמח, יופי, הגיע הזמן שלא הלך, הזמן שהוא עבר את כל מה שצריך, למד מה שצריך, מגיע לגדל, יופי. מה שעצוב לי, זה הסיבה שהנושא של העולם לא כל כך חשוב לי, כי אני מרגיש שאנשים מתאבלים סתם. זה ברור שיש עצב שבן אדם הולך, אבל רוב הסבל זה שהם מאמינים שזה נגמר, שלא יראו אותו יותר. ואני מאמין שהבא זה לנצח, אנחנו באמת נפגוש אותם, בגלל זה חשוב שבאמת אם הכל לטוב, אז העולם הזה הוא באמת למטרה מסוימת, זה לא בשביל ליהנות ולא בשביל האושר, זה בשביל ללמוד על אהבה. זאת אומרת, אנחנו יכולים להיות אומללים וסובלים, אבל זה עדיין טוב. זאת אומרת, כי אם אנחנו כמו רופאים כאלה שבאנו, עברנו הרבה סבל בשביל לעזור לאחרים, אז זה שווה את הסבל הזה.